ערב טוב לכולם. ברוך השם, זכינו להגיע לארץ הקודש אתמול בלילה, והיום זה כבר הערב הראשון. יש לנו כמה דברים חדשים על הפרק שמתחילים עכשיו בעזרת השם. כידוע לכם, חילקנו מיליון דיסקים פה שהבאנו לארץ. ברוך השם, הם הגיעו לכל פינה ופינה. והיום אנחנו מתחילים עכשיו לחלק דיסק און קי, פלאש דרייבס. אפשר לחבר את זה באוטו, במחשבים, בכל מיני טלוויזיות. כל מי שרוצה, יש שם מאות של שעות של הרצאות וסרטים בעברית. מחזק מאוד. וגם ברוך השם, אנחנו עכשיו בימים אלה פותחים פה מרכז טלפוני לתמיכה בבעלי תשובה. מה הפירוש? יש הרבה בחורים, ברוך השם, ובחורות שחוזרים בתשובה, מתחזקים, מתחילים לשמור מצוות, אבל אין להם הכוונה. אין מי שיסדר להם בית כנסת, תפילין, חברותה, יענה להם על שאלות, כשרויות, איפה לקנות, מה, הורים, עניינים, כל מיני דברים שקשורים. אז בעזרת השם, זה עומד להיות כאן ברמת בית שמש, יהיו שם אברכים שעונים לטלפונים, וגם יהיה גם מחלקה לנשים שידברו עם בנות, יקרבו אותם, כי רב אחד שמזכה רבים, הוא לא יכול לטפל בעשרות אלפי אנשים, זה לא מציאותי. צריך צוות גדול, ובעזרת השם זה עומד עכשיו בימים האלה ממש להיפתח כל יום. אני אודיע עכשיו את זה, ואני אודיע את זה שוב בהמשך, לאלה שיבואו מאוחר. המספר טלפון, כל מי שמכם צריך עזרה או מכיר מישהו שצריך עזרה, מישהו שעומד להתחתן נגד הדין, נגד ההלכה, כל מיני דברים כאלו שקשורים ליהדות, לחיזוק, 058-513-2627. מי ששולח אס-אמס למספר הזה או הודעת וואטסאפ, ייצרו עם השם שלו והכתובת שלו, אימייל שלו וכולי, ייצרו איתו קשר ויהיה לו עם מי לדבר בכל נושא ביהדות. 058-513-2627. יש כאן גם כרטיסים שיחלקו לכם במהלך הערב, וגם כן מי שבעזרת השם יקבל דיסק און קי יוכל לצפות שם בהרצאות כמו שאמרנו. הארגון שמארגן את הערב הזה, ברוך השם, זכה לעשות אירועים בנוכחות מאות אנשים כדי להסביר, להביא לציבור את התודעה, את התודעה שהרבה מהבחורים בימינו אין להם אותה כל כך, על חשיבות שמירת הברית והצניעות וההנהגות לבני ולבנות ישראל. כידוע לכם, אחד הדברים החשובים ביותר שיש בתורה וביהדות בכלל זה אורח חיים צנוע. אדם צריך שיהיה לו אורח חיים צנוע. מה זה אורח חיים צנוע? יש בזה הרבה עניינים. הרבה אנשים בתמימות, בלי כוונה זדונית, הרבה אנשים לא מבינים איפה עוברים הקווים האדומים בהנהגה של בן תורה, בהנהגה של בעל תשובה, אדם שמתקרב לקדוש ברוך הוא. הרבה מהאנשים פשוט לא מבינים כמה הדברים האלה חמורים בשמיים. ואחר כך, בגלל שהם עוברים כל מיני תלאות ואיסורים, הם פונים לרבנים בשאלות. כבוד הרב, חזרתי בתשובה לפני כך וכך שנים, ומאז אני רק חוטף מכות, או כל מיני דברים כאלה. אני לא מצליח להתחתן. כבר 10 שנים אני בשידוכים ושום דבר לא עובד. כבר התחתנתי והתגרשתי פעמיים. כל מיני בעיות כאלו. אז מה קרה? אני לא מבין. כשהייתי חילוני, הייתי מוצא לעצמי שידוכים כל חודש. עכשיו שחזרתי בתשובה ואני מתחיל לשמור מצוות,
אני לא מצליח למצוא אישה כשרה ולבנות בית נאמן בישראל. הרבה שואלים את השאלות האלו. הלילה אני אנסה, בעזרת השם, לתת קצת תשובות לשאלות. צריכים לדעת את זה, כי הרבה אנשים לא יודעים, בגלל זה משלמים מחיר כבד, חבל. כידוע לכם, אני תמיד חוזר על המשפט הזה, האויב הכי גדול של היהודי זה הבורות. לא המצב הפוליטי, ולא המצב הכלכלי, ולא המחלות, ולא הבעיות, ולא המלחמות. יש הרבה בעיות בחיים, לא חסר. אבל תדעו לכם, אם מישהו שואל אותך מה הבעיה הכי גדולה, סכנה הכי גדולה לחייו של היהודי, התשובה לכך היא הבורות. אדם שהוא בור בנושא מסוים, בורים. אתה יכול להיות גאון בהרבה תחומים, אבל אם אתה בור בנושא מסוים, שאנחנו מדברים כרגע על יהדות, תכלית החיים, אורח החיים, אז אדם לא יודע מה הדרישה ממנו מבורא עולם. יש לו בורא, אין לו קשר נכון איתו. יש קשר, אבל לא נכון. הוא לא מתחבר אליו נכון. מבחינה טכנית, יש בעיות בטכניקה. ואז יש לזה השלכות חמורות מאוד, ובגלל זה אנשים משלמים מחירים כבדים. אז הלילה ננסה קצת לעשות סדר בדברים. קודם כל צריכים לדעת דבר אחד. הסיבה שאנחנו יושבים כאן בארץ הקודש, אמנם לא כל עם ישראל יושב בארץ הקודש, בערך חצי מהיהודים בעולם יושבים כאן, קצת פחות, בערך 5 מיליון יהודים חיים כאן בארץ. רוב היהודים חיים בחוץ לארץ, יש אומרים 13.2 מיליון, אז הרוב אתם רואים שחיים בחוץ לארץ, צרפת, ארצות הברית, 6 מיליון לבד, דרום אמריקה, מגיע לכל מיני מדינות. אחד הסיבות שהרבה מהיהודים לא חיים בארץ, כי כתוב בתורה שהזכות לשבת בארץ הקודש זה הברית שקראת הקדוש ברוך הוא עם אברהם אבינו ואמר לו לזרעך אתן את הארץ, זה נקראת על מצוות ברית מילה. תודה. ברית מילה, בזכות מצוות ברית מילה זוכים יהודים לעלות לארץ ולהתיישב בה. דבר מאוד מעניין, אברהם אבינו כידוע לכם הביא לעולם את יצחק והביא לעולם את ישמעאל, וישמעאל זה קרוב ל-1.8 מיליארד איש בעולם, אולי ליתר דיוק 1.5 מיליארד, לא כל המוסלמים הם צאצאים של ישמעאל, למשל האיראנים וכל מיני מדינות באפריקה הם לא שייכים לישמעאל, אבל עדיין נמצאו עליהם את האסלאם. אבל הערבים בעולם כמעט כולם צאצאי ישמעאל, ואנחנו רואים בתורה פסוק מאוד מאוד מעניין. כתוב בתורה שהקדוש ברוך הוא אמר לאברהם אבינו למול את זרעו, וגם כן בעקדה הוא אמר לו קח נא את בנך יחידך אשר אהבת את יצחק, ויש מדרש שלם על השיחה הזאת שאברהם אבינו אמר לו יש לי 2 בנים, והשם אמר לו יחידך אין לך 2, יש לך 1. אמר לו את זה שאתה אוהב, אז מה הוא ענה לו? אמר לו אני אוהב את שניהם. אבא אוהב את שניהם, אפילו הביא ילד מאישה אחרת, עדיין הוא אוהב את הילד שלו, זה ילד שלו. אז אברהם אמר אני אוהב את שניהם, אז השם אמר לו בסוף את יצחק, ואז מה כתוב? ביצחק יקרא לך זרע. יצחק זה הזרע שלך, ישמעאל בעיניי לא נחשב כזרע שלך. אף על פי כן, למרות כל זאת, אומר הזוהר הקדוש, והרב קורדוברו מביא את זה, אחד מגדולי המקובלים שחי בצפת לפני 500 שנה, אוי לו, ככה כתוב בזוהר, אוי לו לישראל על היום שבו נימול ישמעאל. אוי לעם ישראל על היום שאברהם אבינו מל את ישמעאל, הוא היה בן 13, כבר היה איש לכל דבר, הוא יכול היה להתחתן, אז כבר בגיל 13 זה כבר היה גבר לכל דבר. וישמעאל יכול היה לומר לאברהם, אתה רוצה למול אותי? אני לא מוכן. תמול את עצמך, מה אתה רוצה ממני? אני לא אתן לך עכשיו לעשות לי ניתוח בגוף, לחתוך לי איבר מן הגוף. לא מסכים. אבל ישמעאל כן הסכים, ובגלל שישמעאל הסכים, עד לרגע זה לא הפסקנו לסבול יום אחד, 3,300 שנה.
3,300 שנה יהודים סובלים מצאצאי ישמעאל בכל העולם, על זה שישמעאל הסכים לעשות ברית מילה. ושימו לב, הברית של ישמעאל מבחינת ההלכה של התורה לא שווה גרוש, לא שווה כלום. למה? כי בתורה כתוב שצריכים ברית מילה, צריכים חיתוך העורלה ופריעה. מל ולא פרה, כאילו לא מל. אדם שעשה ברית מילה ולא עשה פריעה, אז הברית מילה היא לקויה. וממילא המצווה, כידוע לכם בתורה, אם אדם לא עושה את המצווה לפי כל הדינים, אז המצווה לא בוצעה. למשל, אדם מניח תפילין, אבל חסר שם אות. יש שם אלפי אותיות, האות אחת חסר, האות נגע באות, התפילין פסולות, לא יוצא לידי חובה. לא רק זה, גם מברך ברכות לבטלה. בא לעשות מצווה, יוצא שעשה עבירה. למה? כשהקדוש ברוך הוא נותן ציווי, חייבים לציית בפרטי פרטים. חייבים לציית. אם עושים טעויות בטכניקה, אפילו שיש כוונה טובה, ואפילו שהקדוש ברוך הוא משלם שכר על השתדלות, ועל המאמץ, ולפום צערה אגרה, כמה שאדם השקיע כסף, וכל יום קם בבוקר ובא לבית הכנסת, ומניח תפילין, או אפילו בבית, כל זה כמובן שיש עליו שכר. אבל מבחינת אותי בני וביניכם, והיה לאות על ידיך, אין לו מצוות תפילין. 20 שנה מניח, לא בדק, לא יצא לי ידי חובה, אפילו פעם אחת בחיים. מה? כי הקדוש ברוך הוא מדויק, אין חוכמות אצלו, אין בערך, אין 90%. אמנם יש שכר על כל השתדלות, כל השתדלות, אבל אם לא ביצעת את המצווה כראוי, המצווה לא, היא לא נחשבת, לא עשית את המצווה כראוי. והנה ישמעאל, הישמעאלים שעושים ברית מילה, א', לא עושים ביום השמיני, ב', לא מקפידים ביום או בלילה, עושים בבית חולים או כל מיני מקומות, ג', לא עושים פריאה. פעם הם היו נוהגים לעשות בגיל 13, בגיל 13 אי אפשר לעשות פריאה. למרות כל הליקויים אצל הישמעאלים בברית, למרות שהם לעולם לא עשו ברית מילה לפי ההלכה מעולם, שימו לב דבר מעניין, מה יוצא מכאן? שלמרות כל זאת יש להם אחיזה בארץ הקודש עד היום שמשיח יתגלה. כמה זמן? 3,300 שנה זה מחזיק להם מעמד. מצווה של אדם אחד, האבא שלהם ישמעאל, ברית מילה, לזרעך אתן את הארץ על מצוות ברית מילה. רבים מהאנשים שואלים, איך זה ייתכן שאלה שבאו לארץ והפריחו כאן את השממה בעלייה השנייה, היו קומוניסטים ציונים, לא דתיים. באו ב-1917, כל השנים האלה. עלייה הראשונה, 1880, היו חרדים. אלה שהקימו את פתח תקווה, דגניה, ראש פינה, ראשון לציון, אלה היו חרדים, יואל משה סלומון, זרח ברנץ, תקלו בתמונות שלהם, היו אשכנזים מאירופה שעזבו את החיים הנוחים ב-1880 ובאו לכאן להפריך את השממה, הכל היה כאן ביצות, נטרו אקליפטוסים, הקימו כמה עיירות וככה ארץ ישראל המודרנית של היום התחילה. אם פעם שואלים אתכם מי הקים את המדינה, לא להתבייש, להגיד החרדים הקימו את המדינה. אחר כך באו הקומוניסטים והמשיכו בפיתוח מאיפה שהחרדים הפסיקו, והם עשו עבודה, רואים היום את התוצאות. אבל בלי החרדים האלה שהגיעו לכאן, אף אחד לא היה מעז להגיע לכאן, בגלל שהיה כאן מלאריה ואנשים היו מתים והיה כאן מחלות וקדחת. קנו כאן את האדמות בגרושים, הערבים מכרו אותם, הכל היה ביצות, לא היה להם מה לעשות באדמות. ואז הם הגיעו לארץ, אותם קומוניסטים, מי שלא מבין, קומוניזם פירושו אנטי-אל. לא מאמינים, לא בהשם, לא בתורה, לא בכלום. גם לא בנצרות, גם לא באסלאם. קומוניזם פירושו כולם בשביל אחד ואחד בשביל כולם. ומה רואים מכאן? רואים מכאן דבר מעניין, שאלה שבאו לארץ לא קימו מצוות, לא שמרו שבת, לא הקפידו בכשרות, לא שמרו חגים כהלכתם, לא הקפידו בדיני ממונות, לא הלכו לפי שולחן ערוך. אז איזה זכות הייתה להם לבוא מרוסיה או מפולין או מכל מיני מדינות קומוניסטיות לבוא לכאן ולפתח את הארץ ולהתיישב כאן? והרבה מהם הם המשפחות הכי עשירות שיש שם בארץ, זה כבר התחיל מהסבות שלהם.
קנו כאן אדמות, למשל תראו ברחובות, הכל היה פרדסים. הרבה תימנים הלכו לרחובות, הפרדסים היו עולים גרושים, קנו הרבה אדמות, פרדסים, לא היה להם ערך לאדמות עדיין. היום כל חלקה קטנה שהיה פעם פרדס, מוכרים את זה לזה קבלן, עשרות מיליוני שקלים, מקבלים דירות חינם על כל חלקה קטנה, כי היום יש לזה המון ערך, כבר הערים התייקרו, כן? השאלה איך הקומוניסטים האלה זכו לעלות לארץ הקודש, בזמן שאנחנו רואים שבדור שלנו הרבה מאיתנו נפלטו מארץ הקודש. כתוב בתורה שמי שלא שומר על מצוות ברית מילה, תכף נסביר מה פירוש, הארץ תקיא אותו לגלות. הרבה מהיהודים שחיו בארץ ונפלטו מן הארץ, אחד הסיבות זה אי סביעות רצון של הקדוש ברוך הוא מאיתנו. פירוש, בענייני צניעות, השם לא מרוצה מאיך שהצניעות מתנהלת, וכל הזמן הארץ נקייה מכאן אנשים. כמובן שאנשים מתרצים את זה בעניינים כלכלה, במלחמות, בטרור, נמאס לי, חום, קור, כל אחד והשיקולים שלו, אבל במציאות בסופו של דבר הכל מגולגל על ידי השם, שאנשים נפלטים כל יום מכאן מן הארץ. ולעומת זאת יש אנשים שעולים לארץ, אז השאלה איך זכו אותם קומוניסטים להגיע לארץ? התשובה, מצווה אחת הם כן קיימו. מהי? ברית מילה. ברית מילה הם קיימו. זה באמת פלא גדול, כי איך שייך לבוא לאדם שמצהיר שהוא לא מאמין בבורא עולם בכלל, לא מאמין בבורא עולם, ודאי לא מאמין בתורה, איך הוא מסכים לקחת תינוק ולחתוך לו חתיכה מהגוף בזמן שהוא בן 8 ימים? הרי הוא לא מאמין בתורה. אז אם יבוא עכשיו איזה שכן יגיד לך, נגיד עכשיו באמריקה יבוא איזה אחד לאיזה גוי, יגיד לו, היי קריס, יש לי בשבילך רעיון טוב, קח את האוזן של התינוק שלך ג'ון, תחתוך, וכולנו נבוא ונאכל ונשתה לחיים ונשיר. מה יגיד הגוי? מהר מהר, זה משוגע, שים אותו בבית משוגעים, חייב אשפוז, לא? איך תסבירו את זה שבאמריקה או בשאר ארצות יהודים עושים ברית מילה אלפי שנה כבר? ברוב המדינות חוץ מרוסיה הקומוניסטית מותר ברית מילה, ארצות הברית, היה כבר בריתות שהנשיא בעצמו השתתף. לוקחים תינוק, לא בבית חולים, בבית, בבית כנסת, חותכים לו חתיכה מהגוף, כולם שרים ורוקדים ואוכלים ופותחים שולחן, ונשיא ארצות הברית אומר מזל טוב. ואיך זה ייתכן כזה דבר? רואים כאן שיש השגחה למצווה הזאת, שאפילו הרשעים הכי גדולים בתולדות עם ישראל משום מה הקפידו לקיים את המצווה הזאת. יש מצוות שאפילו הרשעים מודים שצריך לשמור אותם, למשל לא תרצח, מבינים, לא תגנוב, מבינים, לעזור למסכנים שאין להם מה לאכול, מבינים, זה מצוות הגיוניות, לכבד את ההורים, מבינים, אלה מצוות הגיוניות. אבל לחתוך איבר מתינוק זה לא הגיוני, אלא אם כן זה גזרה אלוקית. והקדוש ברוך הוא ציווה את אברהם אבינו, ואחר כך זה ממשיך ליצחק וליעקב, ובזכות המצווה הזאת זכינו לשבת כאן בארץ הקודש. ומה כתוב על ארץ הקודש? ארץ אשר עיני השם אלוקיך בה מראשית השנה ועד אחרית השנה, ארץ אשר לא במשכונות תאכל בלחם, כל מיני פסוקים מאוד יפים על ארץ הקודש. צריכים קצת לברר את הדברים לעומק. אחד הדברים, רבותיי, צריכים לדעת שיהודי קבע עם הקדוש ברוך הוא שלושה הסכמים. הקדוש ברוך הוא קבע עם עם ישראל שלושה הסכמים. שלושת ההסכמים האלה נקראים בתורה אותות. אות היא ביני וביניכם. מה זה? שבת. שין בית תו. שין בית תו. שבת, ברית, תפילין. שבת, ברית, תפילין. מה זה שבת ברית תפילין? על שבת נאמר, ושמרו בני ישראל את השבת, לעשות השבת לדורותם ברית עולם, ביני ובין בני ישראל אות היא לעולם. על תפילין נאמר, והיה לאות על ידיך ולתותפות בין עיניך. ועל ברית מילה כתוב, והיה לאות בבשר אורלתכם. בשלושת המצוות האלה המילה אות נאמרה, אות. מה זה אות? סימן, הסכם.
שלושת האותות האלה חייבים ששניים מהם יתקיימו ביהודי כל יום בחייו. בשבת הוא שומר שבת אבל לא מניח תפילין, אז יש לו ברית מילה ושמירת שבת. בימות החול יש לו ברית מילה, שזה כל הזמן, ותפילין. שבת ותפילין מתחלפות כל שישה ימים, היום השביעי שבת נכנס במקום תפילין. תפילין בשבת מוקצה, אסור להזיז אותם אפילו, כן? זה מבינים. אבל דבר מאוד מעניין יש כאן. יש הרבה אנשים שאומרים, בסדר, ברית מילה יש לי, אבא שלי מעל אותי, ותפילין אני מניח, אז שישה ימים בשבוע אני יהודי, שבת אני לא שומר, כי אני לא דתי, אבל תפילין אני כן מניח, מסורתי, אז לפחות שישה ימים מתקיים בי האות, יום אחד בשבוע אני מחלל שבת, גם זה יום אחד יפסיק. איפה כאן הטעות? הטעות היא, רבותיי, ששמירת הברית לא הכוונה שעשו לך ברית מילה. זה היום גם לשלושת רבעי עולם עשו, נוצרים, מוסלמים, עשו להרבה מהם ברית מילה. באמריקה עושים לכל תינוק ברית מילה בבית חולים מטעמי בריאות, זה כבר חלק מהעסקה, כן? אבל מה הנקודה היא? הנקודה היא שהשם מצפה מהיהודי לשמור את הברית מילה. מה פירוש? שמירת הברית זה עיקר המצווה. לא שעשו בשבילך ברית מילה, המצווה שייכת לאביך, לא אליך. אף אחד לא שאל אותך בגיל שמונה ימים אם למול אותך או לא. זאת אומרת, המילה זה של האבות. ומה המצווה של הבנים? שמירת הברית. מה זה שמירת הברית? התנהלות בצניעות. אבל הצניעות היא מתחילה קודם כל בשמירת העיניים. הרבה אנשים כותבים לי אימיילים, כבוד הרב, אני נכשל בזרע לבטלה, אני מיואש, כל הברכה שלי בחיים נהרסה, שמעתי דרשנים בנושא, קראתי חומר בנושא מהזוהר, כל מיני דברים למיניהם, ואני לא מצליח להיגמל מזה, זה כמו התמכרות לסם. כל פעם אני מנסה, מצליח כמה ימים או כמה שבועות, ושוב אני נופל בחטא, וככה חוזר חלילה, וזה מביא את האדם לייאוש, ויש בזה הרבה בעיות, זה מביא את האדם לעוני, לידי מחלות, זה הורס לו את הברכה בחיים, זה מעכב לו את השידוך, זה הורס לו את השידוך הקיים, יש בזה הרבה בעיות. הרמב״ם כותב שהרבה מהמחלות באות רק בגלל הדבר הזה. שיניים רופפות, שיער נושר, תמיד ריח בבית השכי, ריח לא טוב מהחניכיים, כל מיני, מאור העיניים זה לוקח. בקיצור, זה פוגע באדם בהמון המון תחומים, ועולם המדע בעצמו אפילו כבר מוכיח היום שככל שאדם מרבה בתשמיש המיטה, כך באים עליו יותר צרות ויותר חולאים. עד כדי כך שהגמרא הייתה צריכה לדון מבחינה הלכתית כמה פעמים בשבוע מותר לאדם להיות עם אשתו שהיא מותרת לו, ואין כאן בעיה בכלל, כי זה לפי הדין, אדרבה, מצוות עונה. אפילו על זה דנו למי מותר, פעם בשבוע או פעמיים בשבוע או פעם בחודש, תלוי לפי סוג העבודה ולפי כמה הוא נוסע עם הגמלים, בדרכים, באוניות, דברים מדהימים, עד כדי כך. וכן, אף על פי שהרמב״ם כתב שאדם מותר לו לעשות עם אשתו בעיקרון כמעט הכל, כל עוד היא מותרת לו ללא נידה וכו', אחרי שחזרה מהמקווה וספרה שבעה נקיים וכו', מבחינת הקבלה, הזוהר, הארי וכל שאר המקובלים, יש בזה חומרות אדירות, עד כדי כך שמשווים את זה לרצח. אדם שפוגם בברית, עד כדי כך שמשווים את העוון הזה לרצח. יש אנשים שבעולם, שבכל העולם, לא רק אצל עם ישראל, שדנים בענייני הפלות. ממתי נחשב שההפלה היא רצח? האם מהרגע שאישה התעברה מהיום הראשון או תוך שבוע, איך שהיא מבינה שהיא רק התעברה, האם ההפלה זה רצח? האם אחרי 40 יום זה רצח? האם אחרי 3 חודשים של התינוק יש דופק זה רצח? עד כדי כך שזה מגיע למצב שלפי דעת המקובלים, אפילו לפני שהאדם היה עם אשתו בכלל, עצם זה שנפלט לו זרע, כבר זה בגדר רצח, אבל לא רצח, רצח של עם.
זה נקרא באנגלית ג'נוסייד, לא עלינו. עד כדי כך, למה? כי כל כך הרבה נשמות פוטנציאליות יש על כל זרעון, ובכל פליטת זרע יש אלפי או עשרות אלפי או מאות אלפי, תלוי, של זרעונים שכל אחד יש לו שם בשמיים, זה לא צחוק. ואז בעצם זה שאדם עושה את זה שלא על פי תורה, שלא לפי הדין, אז כל הדברים האלה מצטברים חס ושלום ומחכים לו לאותו אדם ליום הדין. עד כדי כך שמנהג ירושלים, שאדם נפטר, בניו לא נכנסים לבית הקברות, מגיעים עד לפתח ולא נכנסים. מה? כל העניין להיכנס, להגיד קדיש ליד הקבר, לא? בלוויה. מה יעזור שהוא עכשיו יעמוד ברחוב ליד השער? מכניסים את הגובה בלי הבנים? הבנים הגיעו עכשיו מחוץ לארץ ללוויה של אביהם, מגיעים מהבית איפה שהוא חי עד לפתח בית הקברות ולא נכנסים, חוזרים לבית לשבת שבעה לו עלינו? מה עשינו כאן? מה ההיגיון כאן? התשובה רבותיי, שלפי הקבלה, אדם שעשה עבירות של פגם הברית, כל פעם ופעם ברא מלאכי חבלה שמחכים לו ליום הדין. ובזמן שהבנים שכן באו לעולם מזרעו של אותו אדם נכנסים לבית הקברות, אותם מלאכי חבלה שנבראו מאותם עבירות של אותו אדם, וכמעט ואין אדם שלא יחטא בחטא הזה, במיוחד בדור הזה, צערנו הרב, מספיק שפעם אחד חטא, זהו, זה כבר בעיה חמורה מאוד. תכף גם נדון בזה, איך עושים על זה תשובה ומה הם הדרכים בדורנו לתקן את כל מה שפגמנו, כן? בכל אופן, הנקודה היא שאם הבנים שכן נולדו לתוך גוף נכנסים לבית הקברות, שזה מקום של טומאה, אותם חיצוניים, חס ושלום, יכולים להזיק להם. למה? אנחנו לא זכינו לבוא בתור בנים שלך והם כן. יש כאן איזה עניין של קינה, או לא יודע בדיוק איך להגדיר את זה. אדם מביא את עצמו לידי סכנה. ואותם, לפי הזוהר, אותם מלאכי חבלה שנבראו, הם צועקים אבא, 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 לאותו אחד, מחריד. כמו ים כזה של מלאכים שחורים שבאים אליו ליום מדהים להיפרע ממנו. כמו שבאים נושים לבעל חוב והשופט זורק להם עכשיו את הרכוש שלו. קחו, הנה, תחלקו את זה ביניכם. ועומדים אלף איש שם וכל אחד דוחף וחותך לעצמו חתיכה, כן? קוראים אותו לגזרים. לא עלינו. עד כדי ככה הדבר הזה חמור. בשולחן ערוך כתוב שזה מן העבירות החמורות ביותר שיש בתורה. עד כדי כך. בתורה כתוב שער ועונן היו צריכים לעשות מצוות ייבום. שניהם פלטו החוצה ואת שניהם הקדוש ברוך הוא הרג במקום. רבותיי, לא לשכוח, הם בכלל לא היו יהודים. עוד לא היה יהדות עדיין באופן רשמי. הם רק היו עבריים. כמה מצוות הם היו מחויבים לשמור? 7 מצוות בני נוח, זהו. עוד לא ניתנה התורה בהר סיני. זאת אומרת, כבר הקדוש ברוך הוא הקפיד עליהם עוד לפני שהתורה ניתנה בפרסיה. הקפדה נוראית שעל עבירה של דקה הם שילמו בחייהם. לא היה להם ישיבות, לא היה להם ארגונים שומרי ברית, לא היה זוהר שילמדו כל מיני מקובלים ודרשנים גדולים שמדברים בכל בנושא הזה, במיוחד פה בארץ הרבה. בחוץ לארץ מאוד מצניעים את העניין הזה. רוב הדרשות הן בשפות אחרות, וסוג היהודים שיש בחוץ לארץ הוא לא דומה לסוג היהודים שיש פה בארץ. ברוך השם, בארץ הרבה מהחבר'ה, הרבה מהישראלים הם כלי קיבול. מה הפירוש? אפשר לומר להם את האמת בפנים מבלי שיתבחיינו יום ולילה בלי הפסקה. למרות שגם זה כבר לא כל כך נכון, כי אני כבר עובד 22 שנה ואני רואה את ההידרדרות גם בתחום הזה. ככל שהמדינה נהפכת ליותר ליברלית, כך יותר ויותר רומסים את חוקי התורה, וכך יותר ויותר מגבילים את חופש הביטוי בלימוד התורה. למשל, פעם היו דרשנים שהיו נותנים דרשה מצמררת ומזעזעת, שאנשים שהיו יושבים שם במשך שעה וחצי היו יוצאים מהדרשות רועדים לחודשים. היום אם דרשן ידבר כזו דרשה, יקטלו אותו, ישר יראו אותו בטלוויזיה. כל מיני עוברי עבירות
שכואב להם שמציגים את העבירות שלהם כסטייה, למי שמכם מבין. לא רק שהם מכחישים שזה סטייה, הם קוראים לנורמליים סוטים. זאת אומרת, אנחנו הבסדר, אתם הרשעים, אתם האטומים, אתם החשוכים, אתם לא דמוקרטיים, אתם לא נאורים, אתם, אני יודע מה, פרימיטיביים. הדרך שלנו היא הדרך האמיתית, היא הדרך הסובלנית. אנחנו נקבע מחדש את החוקים. ומה שמצחיק, או עצוב מאוד, אני צריך לומר עצוב, לא מצחיק. זה גם מצחיק לצערנו, שזה לא, ממש לא מניח את הדעת, שהרבה מהאנשים האלה אפילו יש להם כיפה על הראש. הם גם כן עומדים במצעדים של התועבה וקוראים לעצמם דתיים. ומילא, יש לך מחלה, יש לך סטייה, במקום להחביא את זה ולהתחבא ולהתבייש ולהתפלל יום ולילה בדמעות להשם שירפא אותך, אתה הולך ומנפנף בכל מיני שלטים כדי להגיד שאתה נורמלי והתורה היא נגד? הרי בתורה כתוב שאסור. אז איך אתה בא ועומד ומנסה לקבוע מדיניות חדשה? זה לא מובן, דברים האלה לא מובנים. אבל זה המציאות שלנו היום. בכל אופן, צריכים לדעת דבר אחד. בזכות המצווה הזאת התיישבנו כאן בארץ הקודש, ובזכות המצווה הזאת נזכה להישאר בארץ הקודש. כי בתורה כתוב, כי לא תימכר הארץ לצמיתות, כי לי הארץ. אני נותן לכם היום לשבת בארץ, אבל אני הבעל הבית כאן. הארץ היא לא ניתנת לכם לצמיתות, לכוונה לתמיד. אף על פי שנשבעתי לאברהם, ליצחק וליעקב, שאתן לזרעם את הארץ, אם זרעם לא יעמדו בהסכם, אני אפלוט אותם מן הארץ. שנאמר, והפצתי אתכם בעמים, ונשארתם במתי מספר וכו'. כתוב שם, אשר ינהג השם אתכם בגויים, כל הפסוקים האלה לצערנו הרב התקיימו בנו. צריכים קצת להבין קצת יותר, עוד יותר לעומק. הזוהר אמר שבזכות זה שישמעאל הסכים לימול, בניו ישבו בארץ הקודש עד סוף הדורות, עד שמשיח יבוא. לא יעזרו הסכמים פוליטיים, לא יעזור ראש ממשלה כזה וראש ממשלה כזה, והסכמים עם כל מדינות ערב והאום, שום דבר לא יכול לשנות את הגזרה הזאת. הזוהר אומר לך שעל זה שישמעאל לימול יש לו זכות פה בארץ. אבל הזוהר גם אומר, כשם שהמילה שלו לקויה, אינה מושלמת, כך הזכות הזאת היא זמנית. היא לא תחזיק להם לעולם. ובינתיים, מי שכאן מסתובב פה בירושלים, רואים, אזור יהודי, אזור ערבי, אזור יהודי, אזור ערבי. כל הזמן, כל הארץ. פה ופה, אין, הם מפוזרים, הקדוש ברוך הוא פיזר אותם כאן בארץ הקודש, ואין שום דרך לשנות את הגזרה הזאת. למה? על מצווה אחת שישמעאל, הסבא שלהם, עשה, עם כל הליקויים שבדבר, כבר 3,300 שנה הם יושבים כאן. זה לא יאומן כי סופר. אז תארו לכם, אנחנו, עם ישראל, שעושים את זה לפי הדין, לפי התורה, עם הפריאה, וגם כן שמירת הברית, מי שבאמת חי לפי שמירת הברית, לפי ההלכות, אז הזכויות שלנו הן אדירות. הזכויות האלה יבואו לידי ביטוי ביום שמשיח יבוא, אחרי שתינקה הארץ מכל הרשעים, מכל המורדים שבתורה, כל אלה שמורדים בהשם, אחרי שקדוש ברוך הוא ינקה את העולם ומשיח יבוא והגאולה תתחיל ויבנה בית המקדש השלישי. כתוב, מי יעלה בהר השם נקי כפיים ובר לבב. אחד הדברים של הפירוש נקי כפיים, כמובן זה ממון, אדם שהוא לא גנב, לא גזלן, לא לוקח ריבית, אבל נקי כפיים, כתוב, מלאו ידיכם דם, דמים. מה זה? זרע לבטלה. הרבה הרבה גזרות באות על האדם. יש הרבה אנשים ישרים, נותנים מעשרות, שומרים שבת, יש להם הכנסת אורחים, יש להם מצוות חסד. למה אם כן הם סובלים כל כך הרבה בפרנסה? התשובה, גם הברית. זה אחד הדברים שהורס כל חלקה טובה. הרבה זוגות מתגרשים, הסיבה העיקרית לגירושין היום, יש כמה סיבות. אחת הסיבות העיקריות, בעיות כלכליות. אני אומר לכם מניסיון.
אין כסף בבית, האישה ממורמרת, הבעל מתוסכל, זה פוגע להם ביחסים, כל הזמן עצבים ומתיחות בבית, לא מחזיקים מעמד, מתפרק הבית. וכמובן פייסבוק ואינטרנט והרחוב הפרוץ ומה שהולך היום בכל פינה ופינה. בואו נתחיל פעם אחת לתמיד להבין איך יהודי צריך להתנהג כשזה מגיע לשמירת הברית. דבר ראשון, קודם כל אני מתחיל עם הרווקים, אחרי זה גם מדבר על הנשואים. דבר ראשון, אי אפשר להימנע מפגם הברית מבלי לקבל על עצמנו שמירה אבסולוטית של העיניים. כל אדם שיש לו אינטרנט פרוץ וכל פעם הוא נכנס לכל מיני אתרי חדשות או כל מיני מקומות, אפילו יוטיוב וכאלו, ושם מיד קופצים כל מיני תמונות לא צנועות, הוא לא שם לב לזה, אבל לפעמים ביום אחד רגיל הוא יכול לראות 10, 20, 50 תמונות ביום, והתמונות האלה מגרות את היצר הרע. גם אדם שאדיש כביכול אומר, אני רואה את זה ברחובות, כל הרחובות מלאים זימה, מלאה הארץ זימה, כן? אז כבר מה זה תמונה בפרסומת או זה כבר לא מזיז לי בכלל, זה לא נכון, בגלל שזה עובד על התת מודע של האדם. גם אדם שהוא כבר כביכול מחוסן מהתמונות האלה, כבר לא כל כך מזיז לו, זה משפיע לו על התת מודע. מחר שהוא רוצה לבוא ולהתארס עם בחורה, מציעים לו שידוכים וזיווגים, הוא יוצא עם בת א' ובת ב' ובת ג', והוא לא מצליח לסגור עם אף אחד, יש לו בעיות. והסיבה שיש לו את הבעיות האלה, כיוון שהתת מודע שלו מלא בדברים לא צנועים. ובתורה כתוב, וראה בך ערווה דבר ושב מאחריך. במקום שהארץ מלאה בערווה, אנשים לא מכסים את ערוותם, אנשים מסתובבים כמו בעלי חיים, השכינה בורחת מאותו מקום. אין יותר ברכה. אתן לכם דוגמה. לפני 40-50 שנה, רוב האנשים בארץ היו חילונים. גם היום הרוב חילוני. מה ההבדל בין לפני 40-50 שנה, כשאני הייתי ילד קטן, לבין הדור היום שנולד לתוך המציאות שיש בארץ? לפני 40-50 שנה, כל הנשים החילוניות פה בארץ, כמעט כולם התלבשו בצניעות. לא היה מה שקורה היום, אנשים ממש לגמרי לא מתלבשים. ממש נורא והיום מה שקורה פה. היו מתלבשים צנוע. אמא לילדים הייתה מתביישת ללכת כמו שבחורות מסתובבות לו ברחובות. כמעט ואף אחד פה לא היה לו קעקוע. לא היה מציאות כזאת. רק עבריינים היה להם קעקועים פה. לא היה, אין. מי שהיה לו קעקוע ישר ידעו כולם שזה עבריין. בתי סוהר, משטרות, יוצא, נכנס, או נרקומן. או נרקומן או עבריין. לא היה אחד שלומד משפטים, לומד רפואה, מורה, מהנדס, איש מחשבים, אני יודע מה, כל מיני אנשים ככה כביכול שהם מלומדים וכו'. לא היה מציאות כזאת שאדם יעיז לעשות קעקוע, או שאנשים יתלבשו בצורה כמו שמתלבשים היום. אני פעם שמתי בדף שלי בפייסבוק תמונה של נשים גויות בשנת 1900 בחוף הים באמריקה. חוף הים, שנת 1900. מי שם בדף חרדי תמונות של נשים בחוף הים? תשובה, הנשים בחוף הים לפני 115 שנה היו לבושות יותר בצניעות מאיזה חרדים שאתם לא מכירים. השמלות שלהם היו ברוחב של 1.5 מטר. מכירים את השמלות של פעם? של המאה הקודמת, ככה שמלות עד לצוואר, כל הידיים מכוסות עד לאצבעות, כל השמלות מכסות את הברכיים, כל הרגליים, שום דבר לא צמוד לגוף, היה להם כיסוי ראש, כובעים, לא פאות, לגויות, אני מדבר על הגויות, ועוד הייתה להם גם מטריה שמסתירה. זאת אומרת, גם אם בן אדם היה עכשיו יורד לחוף הים, הוא לא היה יכול לראות שום דבר חוץ מסק של בד. לא היה יכול לראות שום, מדבר על בגדי ים, מי בכלל חלם על כזה דבר, כן? זה לא היה מציאות כזאת שאישה תלך בבגד ים. זה, אני מדבר איתכם לפני 4-5 דורות, רבותיי, הסבתא של סבתא שלכם. אין מציאות שאישה תלך לחוף הים והיא תלבש בגד ים, לא היה כזה דבר בכלל. בארצות הברית,
שזה מרכז התומה העולמי. כל התומה יוצא מארצות הברית ומתפזר לכל העולם, וגם כן מאירופה כמובן, צרפת, גרמניה. התומה, ממציאים שם את כל האבי אבות התומה, וזה מתפזר לארץ ולכל העולם. בארצות הברית בשנות ה-70, בית ספר חילוני של גויים, מה שנקרא פאבליק סקול, היה בנים לחוד, בנות לחוד. הבנים היו נכנסים מרחוב אחד, הבנות מרחוב מקביל. לא היה רואה הבן בת אחת כל השנה בבית הספר. חומה, בנים צד אחד, בנות צד אחר. לא, אין ערבוב ביניהם. הגויים היו מקפידים שהבנים והבנות במשך כל השנה לא יראו אחד את השני אפילו במבט חטוף. ואני לא צריך לספר לכם שבשנות ה-70, לפני 40-50 שנה, אנשים התלבשו הרבה יותר צנוע מהיום. רואים כאן הידרדרות מוסרית תהומית. קריסה של כל ערכי החברה. וזה מה שיביא את הסוף לעולם הזה בסוף. יש הרבה יהודים, הם לא יודעים בכלל מה זה שבת. מחללים שבת, השם יודע, הוא גדל כמו גוי, מה אתה רוצה ממנו? הוא יודע מה זה בורר? איציק מהקיבוץ. ישאלו אותו בבית דין של מעלה, למה הוא ברר את הגרגירים של הלימון מהסלט? נראה לכם שזה מה שהשם ישאל אותו? מה הוא ישאל את איציק? למה התנהגת כמו בעל חיים? הרי אתה בן אדם, אתה לא כלב, אתה לא חזיר, אתה לא עכבר, אתה לא סוס, אתה בן אדם. בצלם אלוקים בראתי אותך, נתתי לך נשמה אלוקית. אפילו לגויים, הגויים יצאו מהאדם הראשון. למי ניתנה הנשמה הזאת? לאדם הראשון. הקדוש ברוך הוא ישאל אותם, את הגויים ואת החילונים, וכמובן הרבה מהדתיים, איך ירדת למדרגת בהמה? זהו, זה עיקר הקושיות שישאלו אותנו ביום הדין. יש הרבה הלכות, החילונים לא שמעו וכנראה לא ישמעו עליהם לעולם, לצערי הרב. לא ישמעו, לא יודעים את כל הדינים, לא יודעים בישיבות, לא באים לדרשות, הם לא יודעים. הרבה מהם גם לא יודעים דיני צניעות, איך להתלבש. יש כאלה חזרו בתשובה שנה שנתיים, היא לא למדה עדיין הלכות צניעות, היא עדיין מתלבשת כמו חילונית, אמנם היא שמה סמלה, אבל היא לא צנועה, היא מעל הברכיים, זה לא צנוע. אמנם היא לובשת שרוול ארוך, אבל זה לא מספיק ארוך, זה מעל המרפקים. אמנם היא לובשת דברים שמכסים את כל הגוף, אבל זה דבוק לגוף כמו מגנט. זה גם כן נגד ההלכה. אמנם היא כבר התלבשה כמו חרדית, אבל כתוב לה כל מיני דברים על החולצה. גם זה נגד הדין. אמנם היא כבר כיסתה את הראש עם פאה, לפי אלה שמתירים פאה, אבל הפאה לא צנועה. אף אחד לא מתיר כזה אורך וכזה נפוח וכל מיני צבעים. זאת אומרת, לא יודעים את הדינים. אז גם מי שכבר חושבת שמתלבשת צנוע, בדרך כלל היא לא צנוע בכלל. כבר נעשו על זה מספיק סרטים ודרשות בנושא. נמצא שכבר כאן יש חורבן נוראי, שזה חלחל לכל שכבות החברה החרדית. נשים של אברכים חשובים, שחלקם גמרו ש"ס, מתלבשות בשיא הפריצות. גם בארצות הברית וגם כאן, בבני ברק, גם בירושלים וגם בכל מיני מקומות ששם נחשב למקומות של חרדים. עכשיו השאלה שלי אליכם ואל עצמי, האם אנחנו מתקרבים להשם אמת או בלוף? בלוף? מה עשית, טיפש? לפחות היה לך העולם הזה מלא בתאוות, היית חי כמו בהמה ונגמר. עכשיו אתה מוותר על הרבה מהתאוות שהיו לך, התקרבת לבורא עולם, אתה מתחיל לשמוע דרשות, אתה מתחיל לשמור מצוות, ובסוף ישאלו אותך אחרי 120 שנה, נשארת בהמה? מה עשית? אתה עדיין בהמה, אתה לא בן אדם. כל דבר שזז אתה רץ כמו בעל חיים עם הזנב ככה, מחשקש בזנבו. ממה זה בא כל זה? זה מתחיל מבורות. לא יודע מה הדין, לא יודע מה חומרת העונשים על העבירות של פגם הברית. דבר שלישי, אי שמירת העיניים. הוא צופה בדברים שאסור לבן אדם שומר מצוות לצפות. אם זה בשלטי חוצות, אם זה הוא הולך לקניונים, במיוחד בתקופת הקיץ, שהשם שם כבר זה ממש כמו חוף הים.
אתם יודעים, ללכת לחוף הים מעורב זה יערק ולא יעבור. זה ממש סכנה. בגמרא כתוב, אדם שיש לו שתי דרכים. דרך אחת קצרה מלאה בנשים, דרך אחת ארוכה בלי נשים בכלל. הלך בדרך הקצרה, קיצור, שורטקאט, ולא הביט באישה אחת. רבותיי, שם מדובר על נשים שלפני 2,000 שנה, כמו אלה שתיארתי בתמונה מפני 100 שנה, תכפילו פי 2. אף אחת לא תראה אצבע שלה לרחוב, כן? מדובר על נשים אז לפני 2,000 שנה שהיו מאוד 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 צנועות. רש"י כותב לפני 900 שנה שכל הגויות בצרפת כולם היו בתולות. הן היו עושות עבירות בדרכים אחרות, אבל ליום החתונה הן היו מקפידות לבוא כביכול שלא ידע איש, כדרך הטבע. שומעים? רש"י כותב, רש"י לא יכתוב שקר. רש"י חי בצרפת, צרפת תמיד הייתה נאורה ביחס לשאר המדינות, כן? זאת אומרת, הגויות של צרפת לפני 900 שנה, היה חשוב מאוד להם לבוא ליום הנישואים כמוצר חדש ולא מוצר משומש. אם אתם מבינים במה מדובר, כן? ומה אנחנו רואים מכאן? שרמות הצניעות היו בדרגה אחרת לגמרי. הגמרא אומרת לפני 2,000 שנה, אדם שהלך בדרך הקצרה ולא הביט באף אישה. היו כמה נשים יושבות ברחוב, לא סבב את הפנים, איך אומרים? הוריד את הכובע, הכביא את הנוף, ועבר במהירות ועמד בניסיון. אם היינו רואים במצלמה נסתרת בימינו אדם שעשה כזה דבר ולא סובב את הראש, כמה היינו מתפעלים ממנו, איזה צדיק, צדיק הדור, עבר ככה במאורה של שועלים ולא הביט אפילו מבט אחד חטוף. ואם הוא היה עושה את זה כל יום, כל יום עובר משם ופעם אחת לא סובב את הפנים לכיוון הנשים, היינו משתגעים, היינו מוכנים 3 שעות לעמוד בתור לקבל ממנו ברכה בעד כל סכום שבעולם. זה צדיק אמיתי, לא בלוף, לא איזה בבא שכל שני וחמישי תופסים אותו במעשים כך וכך. צדיק אמיתי. מה אומרת הגמרא? רשע גמור. הרי זה רשע. רשע? רשע. מה זה רשע? אחד שמורד בהשם, אחד שהולך נגד השם, מה זה רשע? לא אומרים שהוא אדם רע. לא אומרים שהוא אדם רע. לא אומרים שהוא אדם רע, אלא רשע. מה פירוש? אינו שומר מצוות כפי שהתורה דורשת. למה? מה הבעיה? הוא לא הסתכל. עצם זה שהוא נכנס במקום שכבר היה סיכוי שהוא יביט בנשים ויאבד את העולם הבא שלו, כבר הוא רשע. גם אם הוא עמד בניסיון, מי נתן לך רשות לקחת כזה ניסיון על עצמך? הרי אתה יכול ברגע אחד להתמוטט, מבט ועוד מבט ועוד מבט, ובעוד חודש השם ירחם מה יקרה, ורואים את זה יום יום. אבל רבותיי, אני אשאל אתכם שאלה. כתוב בגמרא, אדם שמלא במצוות, כמו מי? כמו משה רבנו. יש מישהו מאיתנו שהוא חושב שהוא במדרגה של משה רבנו? אין כאן אף אחד, נכון? הרבה אנשים, אף אחד לא חי פה בדמיונות, נכון? יש כאן מישהו שהוא חושב שהוא במדרגה של 1% ממשה רבנו? 1% ממשה רבנו. בן אדם אחד חושב שהוא 1% ממשה רבנו. יש כאן מישהו שהוא חושב שהוא 0.1% ממשה רבנו? ברוך השם, כולכם שפויים. ברוך השם, סימן טוב, לפחות אנחנו, איך אומרים? אנסט. אז רבותיי, אין לנו מצוות כמשה רבנו, וכנראה גם לא יהיה. אף על פי שכתוב, חייב אדם לומר, מתי יגיעו מעשיי למעשה אבותיי אברהם, יצחק ויעקב? אז זה, איך אומרים? כדי לתת לך מוטיבציה. מתי אני אזכה להיות כמו הסבא שלי אברהם, או יצחק, או יעקב? כן, אבל תכלס כולם יודעים שלא נהיה לא אברהם ולא הציפורן של אברהם, כן? מבינים את זה. אבל אני רוצה לשאול אתכם שאלה. בגמרא כתוב, אדם שמביט באצבע של אישה, לא בגוף, באצבע של אישה. באת לאיזה משרד השכרת רכב והמזכירה עכשיו כותבת את החוזה, הוא מסתכל על הלק שבציפורניים. מה יש בזה? מה? אתה מכיר אדם שהולך בשביל לראות אצבע של בחורה כותבת את החוזה? זה בכלל זה לא שפוי.
אבל נגיד שיש אחד כזה, עכשיו הוא כבר שם והוא מסתכל, לא מסתכל עליה, מסתכל רק על הדלפק, ונהנה מהיד שלה, מהאצבע, נהנה מהמראה, אפילו יש פה מצוות ומעשים טובים כמשה רבנו, לא ינקה מדינה של גיהנום, לא יציל אותו מן הגיהנום. גמרא מפורשת, מעשים כמשה רבנו, ואם אין לו אפילו מיליונית ממשה רבנו, קל וחומר בן בנו של קל וחומר בן בנו של קל וחומר עד שנה הבאה, שבוודאי לא ינקה מדינה של גיהנום. וזה על אישה צנועה, יצאה מבית יעקב, קיבלה עבודה עכשיו, עובדת במשרד של רופא. בית יעקב, חרדית לכל דבר. הסתכל לה על היד, כבר וחשב, הרהר לעצמו איזו מחשבה לא כל כך נקייה, שם ירחם. ואם הולך אחריה ברחוב, עוד יותר גרוע, אפילו אחרי אשתו אסור ללכת. כתוב לו הרבה שיחה עם האישה, אפילו באשתו נאמר, קל וחומר בנשים אחרות. ואם חס וחלילה מסתכל בסרטים לא צנועים, או בכל הלכלוך והתרועבה שיש ברחובות ובעולם ובאינטרנט, אז אני כבר לא צריך להסביר לכם מה יהיה דינו, כן? כולם פה מבינים שאם להסתכל על אצבע עלובה, לא ינקה מדינה של גיהנום, אדם שרץ ולחפש את כל התועבות, אבל הוא שומר שבת, הוא נותן צדקה, הוא בא ללמוד תורה בישיבה כל יום איזה שעה, שעתיים, דף יומי וקצת הלכות. אשתו, ברוך השם, גם כן התחזקה. הוא העביר את הילדים שלו מפאבליק סקול לישיבה חרדית. אדם עשה התקדמות אדירה, אבל מביט באנשים. איך הרמב״ם אומר? טבע העולם, מה האדם חושב לעצמו? אני לא אעשה בחיים עבירות. אני יודע, אני חרדי, חזרתי בתשובה. רק, איך אומרים בארץ, שוטף קצת העיניים. להרגיע את היצר הרע, כבוד הרב. מה עדיף? לשמור על העיניים ובסוף ליפול לגמרי? לפחות פה אני שם לעצמי, זה עד לכאן. מה הרמב״ם כותב? איסורים דאורייתא, מה זה? אביזרה, יהודה גילוי עריות. להסתכל בנשים זה איסור מדאורייתא, לא מדרבנן. כתוב לא תטורו אחרי לבבכם ואחרי עיניכם, אשר אתם זונים אחריהם. שימו לב למילה שהקדוש ברוך הוא השתמש בה. הקדוש ברוך הוא יכול היה לומר, לא תטורו אחרי לבבכם ואחרי עיניכם, אשר אתם הולכים אחריהם. למה השתמש במילה אשר אתם זונים אחריהם? מלשון זנות. מה זה זנות? דבר אחר, דבר זר, דבר אסור, דבר אסור, מעשה אסור. זה מה שהתורה אומרת, קורא לזה בלשון זנות, זימה. אלוקים שונא זימה. בלעם בא לקלל את עם ישראל, השם הכריח אותו לברך בסוף, לא נתן לו. מה עשה בסוף בלעם? נתן להם עצה לשים גויות ברחובות. ואני לא צריך לספר לכם שהגויות של פעם לא היו מתקרבות במיליונית האחוז לגויות של היום, כן? עולם אחר אז היה. והגויות האלה, קודם כל הם סירבו. בלק בהתחלה לא רצה, לא הסכים שהבנות שלהם יבואו ויעמדו ברחוב. בסוף הוא ראה שכל האחרים הסכימו, לא היה לו ברירה. גם שלח אותם גם לעמוד. וכמה נפלו? אלפים נפלו. על זה שהלכו לגויות. פה בארץ, לצערי הרב, שאני הייתי ילד במדינה שגדלנו פה, לא היה גויות פה בארץ. לא היה גויות. כמעט בכלל, אני לא זוכר שנתקלנו בגויה כל החיים, כל הילדות שלנו. לא היה מציאות כזה של גויות. חוץ מהערבים שגדלו פה ונולדו פה, לא היה גויים שמחשיבים אותם ליהודים. לא היה כזה דבר. היה גויים ויהודים, וזהו. לא היה כזה דבר מבלבל. יש כאן היום עשרות אלפי בחורות שמוחזקות ליהודיות לכל דבר, לישראליות לכל דבר, והן גויות גמורות לפי הדין. ויש כאן אלפים של ישראלים שחלקם מסורתיים, חלקם יש להם הורים חרדים או סבות שהיו רבנים במרוקו, פרס, תימן, עיראק וכו', שמתחתנים עם אותם ישראליות ואין להם שמץ של מושג שהם בכלל גויות, ושכל הילדים שלהם כולם גויים,
וביום שהם ייפטרו מן העולם, גם אם חזרו בתשובה, יראו להם שלושה או ארבעה ילדים ויגידו להם זה אחד, שתיים, שלוש, ארבע, ואף אחד מהם לא ילד שלך. כמו שהשם אמר לאברהם אבינו על ישמעאל, ביצחק יקרא לך זרע, לא ישמעאל. מה, ישמעאל גם יצא מהזרע שלו, לא מעניין אותי. מי זו אמא שלו? אגב, שרה, זהו, יצחק זה, זה הבן שלך. ביצחק יקרא לך זרע. מה הערבים כל הזמן צועקים פה, אברהים, אברהים, אברהים? מה לך ולאברהים? כתוב בתורה מפורש שהשם אמר לו לאברהם שהבן שלך בעיניי זה רק יצחק. ביצחק, פסוק מפורש בתורה, הבן שלך זה יצחק החביבי, תתחיל להפנים. אבל גם ישמעאל, ועוד אברהם אומר לקדוש ברוך הוא, אני גם אוהב את ישמעאל. אברהם היה אדם ישר, הוא לא עשה חוכמות עם הקדוש ברוך הוא, כן, הוא דיבר מעמקי ליבו, מה זה, זה, זה בן שלי, אני הבאתי אותו לעולם. אמר לו, אני אוהב גם את ישמעאל. מה השם אמר לו? ביצחק יקרא לך זרע. יצחק הוא היורש שלך. יצחק זה הכל, ומיצחק בא יעקב, ומיעקב זה עם ישראל. ראו זה, חד וחלק, זה כתוב מפורש בתורה. אמרתי את זה כבר לכמה ערבים, הם כמעט התעלפו ובלעו את הלשון. כל החיים שלהם למדו דת, ואפילו קטעים מהתורה, ואף פעם הם לא חשבו על זה, זה פסוק מפורש. אנחנו צועקים, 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 אבל כתוב מפורש בתורה, מה השם אמר לאברהם אבינו לגבי יצחק, ומה אמר לו לגבי ישמעאל. רבותיי, לפני שאני אתן זמן לשאלות, אפילו גם בנושאים אחרים אין לי בעיה, אני רוצה רק פחות או יותר לסכם את כל מה שאמרנו, שזה יהיה מסודר. קודם כל צריכים לדעת, ברגע שאדם מביא את עצמו לידי מקום שהוא לא כשר, לא צנוע, כבר הוא נחשב לרשע בתורה. כמו אדם שמרים את היד על חברו לתת לו אגרוף ועצר את עצמו, מה התורה קוראת לו? רשע. לרשע אמר השם, למה תקה רעך? לא למה הקית את רעך, למה אתה עומד להקות את אחיך? זאת אומרת, עוד לא הקטע, מה, עמדתי להקות אותו ועצרתי את עצמי, מה? אל רבה, מגיע לי פרס, לא? עמדתי בניסיון, אבל איך שהרמת את היד? הדביקו לך חותמת בשמיים, רשע. תעשה תשובה, יורידו לך את החותמת הזאת. אין אצל הקדוש ברוך הוא שום פשרות בענייני צניעות. העבירות הכי חמורות בתורה זה עניינים של עריות. עריות, כתוב שלוש עבירות בתורה, זה יהרג ולא יעבור. אחד מהם זה גילוי עריות. עבירות מין חמורות, נשים נשואות, כל הדברים האלה שיש היום בעולם. ולא רק זה, מה עוד כתוב? כתוב שבשבעה מן המדורים בגיהנום, המדור החמור ביותר זה המדור השביעי שנקרא תחתית הארץ. תראו בראשית חוכמה, מסכת גיהנום, שם מתארים את כל השבעה מדורים, מי שיש לו לב חזק. והמדור הראשון הוא יחסית הכי קל, וזה גם כן פחד מוות. בור, הקרבים, נחשים, נורא והיום מה שהולך שם. ואחר כך יש עוד כמה, תתייבן, שעון, כל השמות האלה. בסוף, המדור השישי, שהוא כמעט הכי חמור, כמעט הכי חמור, זה כל העבירות מין. והשביעי, זה מדור שביעי, זה הכי חמור, שמי שנכנס לשם, ככה כתוב, אינו יוצא משם לעולם. אתם יודעים מה פירוש המילה לעולם? מיליארד שנה זה אפילו לא שנייה. בעולם של נצח, מה זה נצח? אין סוף. מיליארד שנה. מיליארד שנה, כל העולם הזה זה עוד לא 6,000 שנה. כל העולם הזה, מבתחילתו עד סופו 6,000 שנה. מיליארד שנה זה, מתי נצפיק בכלל לספור כזה דבר? זה אפילו לא שנייה בעולם שהוא כולו נצח. וזה כתוב שם מפורש, אני לא כתבתי את הזוהר ואני לא כתבתי את ראשית חוכמה. גדולי המקובלים בהיסטוריה, רבי אליהו דוידש כתב את זה, 450 שנה. ושם כתוב, במדור השביעי, מי נידון? מי נידון? שופכי זרע לבטלה לכתחילה.
יש כאלה שזה לא לכתחילה, כוונה בשוגג, בלי כוונה, בחלום הלילה, בתוך כדי שהוא היה עם אשתו, הוא לא הקפיד כל כך ויצא. אלה נידונים בשלישי, שזה הרבה הרבה פחות חמור, אבל עדיין יש לזה דין, אפילו שזה היה בשוגג. גם על חילולי שבת יש דין. אדם שחילל שבת בשוגג לפני 2000 שנה, שהיה בית המקדש, כמה הוא היה צריך לסבול כדי למחוק חילול שבת אחד בשוגג? בטעות, אשתו עשתה סלט, גרגיר של לימון נפל בסלט. ככה הזיז, שלף אותו, זרק אותו לפח. זהו. לפני 2000 שנה. מה עכשיו היה צריך לעשות כדי למחוק את האבון הזה? את החטא הזה? היה צריך לעלות על חמור מטבריה או מצפת או מאזור הדרום, להגיע עם החמור עד ירושלים. לא היה כבישים כמו היום, אורות, כביש, אוטו ממוזג, שעת בירושלים, שכחו מזה. צריך לבוא עם עגלה וחמור, להגיע עד ירושלים. כמה זמן? שבועיים דרך ושבועיים לחזור, ועכשיו להגיע לכאן, ללכת פה לשוק בירושלים, לקנות איזה כבשה ולהביא אותה לבית המקדש, ועומדים כמוהו מאות להקריב קורבנות כל היום פה בחום, לעמוד 10 שעות בחום, שמש יוקדת על הראש, עד שמגיע לאדון כהן, כבוד הרב כהן, מה זה? הבאתי קורבן. מה קרה? קורבן חטאת. מה עשית? חיללתי בטעות שבת, הוצאתי גרגיר של לימון מהסלט. יעני מה, שימו לב טוב, אם היה מוציא עם הכפית גם איזה עגבניה ומלפפון יחד עם הגרעין, אין בעיה. אבל הוציא רק את הגרעין, תיקן את הסלט, זה איסור בורר, אחד מילה מתת מלאכות, בשוגג, לא ידע שאסור. לא מדובר כאן בפושע עכשיו, שימרוד בהשם. זה אדם שאיך אומרים, מת על הקדוש ברוך הוא. כל היום הוא שר, הקדוש ברוך, אנחנו אוהבים, ככה הוא חי גם. אמונה, תהילים כל היום, יושב בכולל 10 שעות ביום, עוד לא הגיע לאיסור בורר. הוא בעל תשובה, מה אתם רוצים? שנה בכולל, שנה הבאה בישיבה לבעלי תשובה. פתאום התברר לו עכשיו שחילל שבת בשוגג. חודש מפסיד לימודים. חודש של לימוד תורה מפסיד עד שיגיע לירושלים. ואם יש לו עסק, עד שהוא יחזור חזרה לטבריה, פשט את הרגל. עד שבנה את העסק, הפועלים שחטו אותו. עסק שהבעל הבית לא שם להשגיח, הסיכוי שיצליח הוא אפסי כמעט. חייבים בעל הבית להשגיח, אם לא כולם פורקים עול. פורקים עול. רבותיי, זה לא צחוק, זה רק איסור אחד בשוגג. ועכשיו חזר לטבריה, עוד פעם נכשל בטעות. נשפך לו קצת מים על הדשא. בא לשתות עכשיו, אמר ברוך אתה השם, אלוקנו מלך העולם, שהכל נהיה לדברו, בא לשתות, טק טיפה, הילד שלו הזיז לו את הזה, נשפך על הדשא, ישכח עכשיו את הדשא, או את השתיל שם שהיה, עוד פעם עכשיו, יאללה, איך עוד פעם שבועיים לירושלים. בקיצור, אם אני הייתי חי באותו דור, הייתי כבר עובר לגור ליד בית המקדש. כלב, כל שעתיים מגיע עם כבשה חדשה, מה, טעינו פה, טעינו שם, אין לדבר סוף, זה על שוגג. רבותיי, זה לא צחוק. עכשיו הרבה אנשים קורא להם בחלום הלילה, גם הברית. מה הסיבות? חוסר שמירת עיניים ביום מביא לקרי של לילה. קרי מלשון מקרה, קרה לך מקרה רע. מקרה רע. זה מה שכתוב בפרשת בחוקותיי, אם תלכו עמי בקרי, אף אני אלך עמכם בחמת קרי. מה זה קרי? מלשון מקרה. שאתם תעיזו להגיד, ראית מה קרה לי? איזה יום מנחוס. היה שמן על הכביש, החלקתי, קרתה לי תאונה. למה באתי מהכביש הזה? זה בד לק. אנשים מדברים ככה, עם כיפות וסקנים שמטטים את הרחוב בזמן שהם הולכים, נכון? 6 שעות הוא ככה בהתבודדויות, במוות, דקות והשם, ושקורה לו איזה משהו, מישהו, אני יודע מה, פרץ לו, שבר לו את האוטו, איזה, הוא צועק על אשתו, למה החנית פה? אומרת לו, מה אני אעשה? מה אתה רוצה? זה החניה שמצא, אבל את לא יודעת, זה רחוב חשוך?
איזה בד לק, חבל שבאנו עם האוטו הזה, זה מושך את העיניים. הכל אצלו מקרה בחיים. אני לא מבין, השם, השגחה, עונשים, אין, זה לא קיים אצלו בכלל. היום בכלל זה עבירה להגיד את המילה עונש. כמה רבנים אתם מכירים שמסוגלים לעמוד שעה, שעה וחצי, להגיד לציבור מהי העונש שלהם על כל עבירה ועבירה? זה הולך ונעלם מן העולם. זה כבר לא בנות, במודה. אי אפשר באמריקה להגיד בכלל את המילה פאנישמנט. מי שמדבר על עונשים, מדביקים לו מדבקה. דאש. כבוד הרב דאש. שמעתם? ברוך אתה, אדוני אלוהינו, מלך העולם שהכל יבוא. ככה זה. הנה הרב איתן בגדדי, שיהיה בריא, נתן כאן קצת צצות להעיר כאן את כל הסוטים שיש פה. ישר נצמדו עליו הסוטים שבטלוויזיה, לא עזבו אותו. לא, הם לא יכולים שמישהו יגיד את האמת פה. לא יעזבו אותך לנצח נצחים, לא יעזבו אותך. למה? אתה תגיד לנו שאנחנו סוטים? אתה תחליט מה כן? אבל אני מראה לך פסוק בתורה. מאיפה הבאתי לך עכשיו? קראתי לך, מביאים איזה אחד עם כיפה שידבר בטלוויזיה, ומה הוא אומר? הרב הזה חשוך, הרב הזה אומר דברים שאסור להגיד. מה זאת אומרת? הוא קורא מה שכתוב בתורה, התורה זה מסמך פומבי, השם נתן אותו לעם ישראל לכל הדורות, לכל הדורות. מה קרה שפתאום אי אפשר להגיד מחלל שבת מות יומת? מה קרה שאסור לדבר יותר על עבירות מין? למה אסור לדבר על זה? למה? הסיבה היא כי נהפכנו לחברה של סדום ועמורה, וכל מי שיבוא ויגיד לנו את האמת בפנים, אפילו לאלה שמבינינו באמת כבר חזרו בתשובה, שבאמת רוצים להיות צדיקים, באמת ויתרו על עולם הבלוף, עדיין חורה להם. חורה להם. ומה הראיה? אני רואה את התגובות של האנשים. לא מסוגלים. אני הייתי בא, אבל לא בא לי עכשיו לקבל סכין בלב. לחיות בשקר עדיף? בינתיים כן. אז התחלתי להסביר, רבותיי, בעניינים של חוסר צניעות אין פשרות אצל השם. וראה בך ערוות דבר ושב מאחריך. זה הורס את כל הקדושה. כל הקדושה בחיים של האדם הולך. עשרות אלפי משפחות התמוטטו בגלל הדברים האלה. הביאו כאן לארץ עשרות אלפי אם לא יותר של נשים מכל מיני מדינות. הם גדלו כאן, הם ילדו בנות, הבנות האלה הן לא יהודיות, הן צבריות לכל דבר, הן הולכים לבתי ספר, ממלכתי דתי, חילוני, דתי, כל מה שרק תרצו. 20 שנה אחרי כבר מאז העלייה הזאת, הרבה מהן מתחתנות פה עם ישראלים, והישראלים האלה אין להם מושג בכלל איזה חורבן הם הביאו על עצמם ועל כל השושלת שלהם. אני הייתי כאן בסמינר בטבריה לפני כמה חודשים, וישבנו בשולחן יום שישי בארוחת בוקר, אחרי התפילה, ארוחת בוקר יום שישי. היה שם איזה בחור אחד, בחור חמוד, צדיק, שכבר חזר בתשובה וכו'. באמת, בן אדם על רמה. הביא את אבא שלו לסמינר, אבא שלו יהודי ממוצא מזרחי, והבחור הזה הוא נראה אשכנזי לחלוטין, כמובן שכבר הבנתי שהאימא כנראה אשכנזייה, כן. ואז שהם תוך כדי שאנחנו יושבים בסעודה ומדברים על הא ועל דא, פתאום התחלתי לדבר על ראש הממשלה לשעבר אריק שרון. לא יודע איך זה בא לי לראש בכלל, אתם יודעים, לפעמים אתה בא לדבר על הלב והשם עושה לך בכלל הסבה על משהו שלא שייך לעניין בכלל. התחלנו לדבר על זה שאבא שלו בא מרוסיה, הוא הביא איתו איזה גויה בשם ורה, עשו לה גיור רפורמי, וגיור רפורמי כידוע לכם זה כלום. זאת אומרת, האישה נשארה גויה, ואז נולד לה ילד, אריאל, אריק, והוא גדל להיות גיבור ישראל, מלחמות, כובש, מלחמות וכו', הגיע להיות שר ביטחון וכו'. בקיצור, לפי ההלכה היהודית, לא היה יהודי בכלל. עכשיו לך תגיד את זה, אנשים כועסים, מה אתה כועס? יש בורא לעולם, אמר הבא מן הגויה קרוי בנה, הוא לא בנך. ככה כתוב בתורה, מה אתה עכשיו בא להטיף לנו עכשיו? אנחנו מדברים בשם השם, לא בשמנו. לא באנו לקבוע חוקים מעצמנו. זה לא הכנסת שכל איזה חילוני עולה על הבמה ומחליט הצעת חוק לפי ראות עיניו.
זה רוצה שסמים יהיה חוקי, זה רוצה שזנות יהיה חוקי, זה רוצה שכדורגל יהפוך לדת, זה רוצה שהתיאטרון יהיה יותר חשוב מהצבא, זה רוצה שהצבא ישלוט פה במדינה, כל אחד מציע חוק. בסדר? נכון, כל יום עולה מישהו חדש, מצביעים, יתקבל, יתקבל, לא יתקבל, לא יתקבל. אנחנו לא באים בשמנו. אין לאף אחד מאיתנו זכות לעמוד בכנסת או באף מקום אחר ולהמציא חוקים. אנחנו חייבים לצטט בדיוק מה שכתוב בתורה, לא יותר ולא פחות. זה מה שהשם אמר, התחתנת, מרים התחתנה עם גוי, הילדים יהודים. עבירה חמורה, אבל היהודים יהודים. יצחק התחתן עם גויה, הילדים לא יהודים, נגמר הסיפור. איך שהתחלנו לדבר, אומר לי פתאום האבא של הבחור הזה, רגע, רגע, מה אתה אומר? מה, זה לא תופס? גיור רפורמי? אמרתי לו, זה כלום. מה זה גיור רפורמי? אנשים שהם בעצמם מחללי שבת, לא שמרו מצווה אחת בחיים שלהם, הם יכולים לגייר יהודי? הם בעצמם צריכים להתגייר קודם כל. הם חיים בדיוק 100% כגויים, לא מכירים בהשם בכלל. מכחישים שהייתה יציאת מצרים. אפיקורסים, כופרים ומינים הם. הם לא מצטרפים למניין, הם יכולים לגייר יהודי? הם יכולים להיות בדין? מה? איפה אתה חי? אפשר לשים רוצח בבית משפט העליון, להיות שופט בבית משפט העליון ביהודיה שהוא רוצח כל יום אנשים? אפשר לשים אותו שופט בתל אביב? אפשר לשים אנס שופט? אנס ידוע. אפשר לשים אותו שופט? זה גם החילונים מבינים שאי אפשר, נכון? הוא עובר על חוקי המדינה, במדינה כתוב, אסור לאנוס, אסור לרצוח. איך נשים אותך שופט עלינו? אז מי שעובר על חוקי התורה ככה ומכחיש את התורה, ומכחיש את יציאת מצרים, ומכחיש שזה עבירה לחיות גבר עם גבר, ועד רבה מעורר את זה ורוצה שזה יהיה חוקי, זה אחד כזה יכול לגייר? זה ברור, כן, מבינים כולם. פתאום אומר לי אותו אחד, רגע, אז אם ככה גם אני עשיתי ככה. הלכנו, איפה התגיירת? הלכתי לאיזה מקום, 10 דקות, נתנו לי נייר וזהו. אמרתי לבחור המסכן הזה, אתה מבין מה מדובר פה, כן? ועדיין הוא לא הבין מסכן, הוא בעל תשובה טרי. הוא מסתכל עליי, אני אומר לו, אתה יודע מה זה אומר? שאתה לא יהודי. תושב איתי בשולחן ביום שישי בבוקר בסמינר. צדיק גמור, ציצית, דידן קצת זקן, כיפה, לומד כל יום. אומר לי, אז מה אני אעשה עכשיו? אמרתי לו, בעיר שלך, מהר תפנה לבית דין ותתגייר. אבל אתה שומר מצוות ואתה בכלל לא יהודי. היום אתה נפטר, אתה לא בא איפה שעם ישראל הולך. אתה הולך לעולם אחר, לא חבל. אתה חוזר למקום שמנו באת, באת לא באת. אז מה הוא עונה לי? שימו לב, שימו לב מה גודל החורבן. אחר כך מתפלים למה יש כל כך הרבה צרות וטרגדיות בלי סוף כל רגע ורגע. אומר לי, כבוד הרב, אחותי נשואה לישראלי, יש לה 3 ילדים. ועכשיו אני מבין פה שגם הילדים האלה גם לא יהודים, נכון? נכון, אמרתי לו. גם אחותך לא יהודיה, וגם 3 הילדים לא יהודים. גם אחותך חייבת להתגייר, וגם צריכים לגייר את הילדים. אבל הילדים האלה גם הם יתגיירו, הם לא יהיו ילדים של הבעל שלה. זהו, אין לו ילדים, הוא צריך ילדים חדשים. יכול לגדל אותם, זה ילדים ביולוגיים, אבל מבחינה רוחנית של נשמות, הם לא ילדים שלו בכלל. ומה הוא אומר לי? אבל כבוד הרב, אני שמעתי ממך שלהתגייר חייבים קבלת מצוות, לשמור מצוות, ואחותי אין שום סיכוי שהיא תהיה דתייה. אז גם אין דרך לתקן. מילא, עכשיו הייתה מוכנה לחזור בתשובה, היו שולחים אותה לגיור, מגיירים אותה ואת הילדים, מחתנים אותו מחדש איתה, אמנם הילדים הם לא ילדים שלו, אבל לפחות המשפחה נשמרה ואין כאן צער וכאב וכו'. זה רק מקרה אחד. אני כבר קיבלתי מעל 1,000 מקרים כאלה באימיילים פה מהארץ. רק אני לבד. תעשו חשבון כמה גויים מסתובבים פה. ביום שאתם אלה שבאים פה עם כיפה ובאים לשיעור תורה ולשמוע ולהתחזק, ביום שאתם תרצו להתחתן, גם אם יביאו לכם בחורה בעלת תשובה שההורים שלה באו מאחד העליות האחרונות, אתם חייבים לעשות חקירה FBI. מי הייתה האמא, מי הייתה הסבתא, כי כמעט הרוב המכריע אינם יהודים כאן. אם אתה רוצה שהילדים שלך יהיו יהודים, תדאג טוב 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 עם מי אתה מתחתן ותברר את השושלת, ואם אין דרך לברר, לפני החתונה, קח אותה לבית דין, תגייר אותה גיור לחומרה. לא נורא, היא כבר שומרת מצוות. 10 דקות, לא צריך כלום.
במיוחד אצל אישה אין ברית מילה, אין כלום, שתטבול בפני הדיינים, שהוודאי תהיה יהודייה ואז תתחתן איתה. כי אם לא, כל החיים שלך לא תדע אם הילדים שלך יהודים. רבותיי, אתם שמים לב מה קורה פה. לפני שבוע בא אליי בחור בישיבה אחת הכי חשובות בעולם. אחת הישיבות הכי חשובות בעולם פה בירושלים. הוא בכלל גדל באמריקה, משפחה חרדית. כל הבנים, כל האחים שלו בישיבות, כל האחיות שלהם בוגרות בית יעקב. אמא שלו בעלת תשובה אמריקאית. הבן אדם הלך והתחיל לחקור את השושלת של אמא שלו. אומר אבא שלי שהכיר את אמא שלי, שניהם היו חילונים. אחרי שהם הכירו והתחתנו חתונה חילונית באמריקה, הם חזרו בתשובה. ואני התחלתי לחשוב, מאיפה אני יודע מאיפה אמא שלי באה? מאיפה אני יודע שהיא יהודיה? הרי זה יהדות ארצות הברית. 71% מהם מתחתנים נישואי תערובת. התחיל לחקור מה הוא גילה, סבתא שלו מקובה. מה הסיכוי שהיא יהודיה? גם שם שלה בכלל של גויים. לא בטוח שהיא יהודיה בכלל. בן אדם תלמיד חכם גמר שעס. אומר לי, כל שידוך שאני הולך להתחתן, נופל בדרך מוזרה, אולי השם רוצה להגיד לי פה משהו. התחלתי לברר, הוא אומר, הגעתי לאיזה דוד שהתוודה בפניו שהסבתא עשתה גם כן גיור רפורמי. כל 10 ילדים כולם גויים. כל הבנות, כל הילדים שלהם כולם גויים. שבט של 100 אנשים חרדים, כולם גויים. הבנתם מה הולך פה עכשיו? כשאני מדבר על הדברים האלה, רוצים לסכול אותי. קום להגיד, וואו, עם כל הכאב של מה שאתה אומר לנו, לפחות אתה מציל אותנו, שלא נחזור על אותם טעויות. אמת או שקר? מה אתה מעדיף? אתה מעדיף לא לשמוע אותי ולחיות ולגדל ילדים, ובסוף תגיע לשמיים ויגידו לך, אין לך ילדים, לא התחתנת. וכל פעם שבאת על אשתך, איסור של גויה, שלפי הזוהר זה האיסור הכי חמור בתורה. קשורה בו ככלב. אתם יודעים איזה השלכות יש לזה? איי, איי, איי. תשמעו, כתוב בפרשת בחוקותיי, שהקדוש ברוך הוא ישים בתוכנו גוי, הכוונה הערבים, שילמדו אותנו לקח. איך התורה קוראת לזה? חרב נוקמת נקם ברית. פסוק מאוד מוזר. הגוי אשר בקרבך יעלה מעלה מעלה, ואתה תרד מטה מטה. הוא יהיה לך לראש, ואתה תהיה לו לזנב. ומה כתוב שם? אני מביא עליכם חרב נוקמת נקם ברית. מה זה חרב נוקמת? חרב נוקמת, הכוונה הגויים יצאו איתנו למלחמה, והשם ככה ינקום בנו על העבירות שעשינו. זה מה שזה אומר. אבל מה, יש כאן עוד שני מילים, נקם ברית. של מה היה כתוב? מה זה שני המילים האלה? שחשבתם על זה פעם? על איזה ברית מדובר פה? אומר לך הקדוש ברוך הוא, שימו לב טוב רבותיי, שימו לב מה מדובר פה. הגוי שיגור בקרבך, הוא יהיה גוי שהוא צמא לדם. פרא אדם, ידו בכל ויד כל בו. האומה הכי אכזרית בהיסטוריה. אפילו יותר מהנאצים. מה הראיה? מי יכול לתת לי ראיה? אני אתן לכם ראיה. נאצי שנא יהודים, לא צריך לספר לכם, הוא לא היה מוכן לגעת בקושי יהודי נגע בו. יהודי נגע בתפוח אדמה, הנאצי לא היה מסכים לאכול אותו. נאצים רצחו יהודים, התעללו בהם, לקחו להם הכל, שנאו אותם שנאת מוות, זה יהודים כולם, יודעים את ההיסטוריה. דבר אחד נאצי לא היה מוכן לעשות, הוא לא היה מוכן שטיפול שערה מראשו כדי להרוג יהודים. כל מה שאני שונא יהודים ורוצה לרצוח את כולם בלי רחמים, בתנאי שזה לא יפגע בי. אם אני צריך למות, שיחיה היהודי. לא הורג אותו, אני לא אמות בשביל זה. ערבי, 4 מוכנים למות כדי להרוג יהודי אחד. קפצו עליו עם חומר נפץ, 4 להרוג אחד. מוכנים 4 למסור את החיים שלהם למות. עד כדי ככה שנאה שלהם, יותר משל הנאצים.
נאצי לא היה מוכן להתאבד על יהודים. היית אומר לאדולפים האלה עם אחשימם, אין בעיה, אתם רוצים להרוג את היהודים בתנאי שתקפצו עם פצצה עליהם ותפוצצו יחד איתם. לא היו מסכימים. יהודי אחד לא היה מת. אבל ערבי, לא צריך לספר לכם מה עברנו פה ב-20 שנה האחרונות פה. זו מציאות נוראית. אומר לך, הקדוש ברוך הוא בפרשת בחוקותיי, ברית מילה זה הברית שבזכותה יהיה לכם את הארץ. אבל אם אתם תפגמו בברית, ותחיו בחוסר קדושה, ויהיה לכם זימה וערווה, וכל הדברים האלה שהזהרתי בתורה עשרות פעמים, מי ילמד אתכם צניעות ויביא לכם את המכות, אלה שחיים בתוככם, נקם ברית. למה? הם יתעטפו מאלף עטף, ככה יחסות עצמם, בקושי רואים את העיניים, ואתם תתלבשו כמו שאתם מתלבשים ותתנהגו כמו שאתם מתלבשים, הם ילמדו אתכם, הרוצחים ילמדו אתכם צניעות, אוי לברושה, אוי לחלימה. כל מה שהם יודעים על צניעות בא מהתורה שלנו. מאיפה הישמעאלים למדו על צניעות, מה השם אוהב, מה השם שונא? לא היה קוראן. הערבים, איפה לבשו איך להתלבש? למה הערבים מתפללים 5 פעמים ביום? ראו שביום הכי קדוש ליהודים, יום כיפור, הם מתפללים 5 פעמים, לא 3 פעמים. הערבים אמרו, אנחנו נהיה יותר טובים ממכם. נתפלל כל השנה 5 פעמים ביום. היהודים בבית המקדש היו עושים נטילת ידיים, נטילת רגליים. עכשיו כבר אי אפשר ליטול את הרגליים, זה לא יעזור. אמרו, אנחנו לפני כל תפילה, עכשיו היינו בקבר שמואל הנביא לפני כמה שעות, לא יאומן, ערבי ויהודי על אותו קיום. מוחמד פה, יצחק פה, יצחק נוטל ידיים, מוחמד עכשיו הפשיל את הרגליים שלו, עם כל הרגליים שלו מלאות במלט, שוטף את הרגליים שלו בתוך הכיור, לידי אני עומד מסתכל עמום. פעם ראשונה בחיים ראיתי את זה ככה מחצי מטר, ככה שוטף את הרגליים שלו, משפשף את כל התיק של העבודה, כנראה פועל בניין. שוטף את הרגליים כדי להיכנס במסגד שם, עשו שם המסגד. מה עשו מסגד בקבר שמואל הנביא? שמואל לא מוחמד ולא ערבי ולא כלום. כל הנביאים של עם ישראל, הערבים מכבדים אותם. שימו לב, תסתכלו באתר של החמאס. דוד המלך, peace be on him. יעקב, בסוגריים, ישראל, peace be on him. אם פעם ישאלו אתכם, מה כתוב באתר של החמאס, שהם שונאי ישראל מוצהרים, תענו להם, כתוב ישראל, peace be on him. כמובן שזה לא הפשט, הם מדברים על יעקב אבינו, יעקב. שומעים? כל הנביאים קדושים בעיניהם, מוסא, אברהים, זה כל, מאיפה הם הביאו את כל השמות האלה? מאצלנו. חזיר, גם הם לא אוכלים חנזיר. לא אוכלים חזיר. ריבית, גם הם לא ריבית. הכל הם לומדים מאיתנו. אמרו, אתם היהודים מתלבשים הכי צנוע בעולם. אני מדבר איתכם על לפני מעל 1400 שנה, לפני שהתחיל האסלאם. אנחנו נתלבש עוד יותר צנוע ממכם. אז גם היהודיות היו מכוסות ככה. אז איך אפשר להיות יותר? נכסה גם את הפנים. ביהדות לא מכסים את הפנים. פנים, מלשון פנים, זה מראה את הצלם של הנשמה שיש בתוך היהודים מבפנים. אז הם גם יחסו את הכל ככה, רק את העיניים רואים. כל דבר שאנחנו עושים, הם ינסו לעשות יותר. רק כמובן שכל המוסיף לפעמים גם גורע. הבנתם? מה הנקודה? ברית מילה? גם אנחנו ברית מילה. אין בעיה. והשם אומר לך, תסתכל עליו, זה עכשיו מתכנן איך ללכת לרצוח ילדים מחר. אם אשתו תלך כמו שאשתך הולכת ברחוב, אני לא צריך להגיד לכם מה הוא יעשה לה, כן? זאת אומרת, הרוצח השפל יותר מוסרי ממך בענייני צניעות. יש בושה יותר גדולה מזאת. פעם הייתי באיזה שיעור, היה איזה חילוני אחד בעל הבית, עשיר אחד, גר ליד חוף הים. אמרתי לו, אני לא מבין, תסלח לי, אני לא מבין איך יכול להיות שבן אדם מוכן שאשתו תתלבש בבגד ים ליד הילדים שלו, שזה ערומה לגמרי, ותרד לשבת בחוף הים שעוברים עשרות אלפי סוטים למיניהם ביום, וכל אחד מהם מסתכל על אשתו,
והוא יושב לידה ככה כמו אפס, וזה לא שורף לו את הלב. עזוב עכשיו דעת, מבחינה מוסרית, מבחינה איך הוא לא מת מכנעה. אם הרי היו מחברים עכשיו מכונת אמת למוח של כל הסוטים בחוף הים שעוברים ליד אשתו, ועל מה הם מסתכלים ועל מה הם חושבים, והייתה המכונה צועקת את זה בכל רם, מה הוא היה עושה? ביום אחד היה רוצח 300 איש, רוצח אותם, חונק אותם למוות. ככה אתה חשבת על אשתי? טיפש. אז מה חשבת? בגלל שאתה לא שומע את זה במיקרופון המציאות היא אחרת? אז אני אמרתי לאותו אחד, אני לא מבין אותך, איך אתה מסכים כזה? הוא אומר לי, מה זאת אומרת? כולם ככה, מה זה? אמרתי לו, תגיד, אם אשתך עכשיו תעשה לך מסיבת יום הולדת וכל החברים שלך מהעבודה, כולם ייצאו, אבא שלך, אמא שלך, כולם עכשיו בסלון, והיא מביאה את ההוגה מהחדר עם הנרות בביקיני, בבגד ים, יצאה ככה לסלון, ככה באה הנה יד כולם, מה תעשה? כבר ראיתי את הפנים שלו, החיוך נמחק לגמרי, אומר, מה זאת אומרת? אני מעיף אותה מהחלון. אמרתי לו, ישמעו אוזניך מה פיך מדבר. אתה הרגע אמרת, אם היא תהיה פה מעבר לכביש, אין בעיה כל היום שתשב ככה, לעיני מיליונים. אבל אם היא תהיה פה, תזרוק אותה מהחלון. אין לך שום אמת, סתם חי לפי הרחוב, הרחוב קובע לך מה האמת, מה שקר. אתה לא מפעיל את הראש בכלל. אין, אין, כל הליברלים, כל היפי נפש, אם היו משמעים להם מה חושבים על הנשים שלהם ברחוב, איך שהן מתלבשות, או בחוף הים, גם הם היו נהפכים לדעש. למה? הוא לא היה יכול לסבול את זה. אז למה עכשיו הוא חי בכזה שקר? ועוד אשתו שחקנית, מנשקת כל מיני אנשים בטלוויזיה, הילדים שלו המסכנים צריכים לגדול עם כזו אמא, שרואים אותה על המסך עושה עבירות לעיני כל העולם, ולא לדבר על הניבולי פה ועל כל הדברים. יש בושה יותר גדולה מזאת לעם ישראל? יש התדרדרות יותר נוראה מזאת לעם ישראל? יש איזה אדם אחד, אשתו מתקשרה אליו, מוישי, כן, תעשה לי טובה, אני השארתי את המרק על הגז למטה, יש לו בית וילה יפה ככה שתי קומות, תרד למטה, תחבא את האש לפני שזה יגלוש. עכשיו הוא כבר היה בדרך למקלחת, פשט את גדיו, עמד כבר לפתוח את המים, עירום לגמרי, והיא בדיוק מתקשרת, לך רגע שנייה, תחבא את הזה, מה עכשיו את יוצאת מהבית ולא מקבע את האש? עשה טובה, הייתי בלחץ, שכחתי לפני שזה יגלוש. טוב, ניתק, עכשיו הוא חושב, מה, אני עכשיו אתחיל להתלבש, לרדת, אני לבד בבית, צ'יק צ'ק, אני ארוץ, אף אחד לא נמצא, טוב, ככה עירום לגמרי, הוא רץ, טק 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 טק, מנרים במדרגות, איך שבא להסתובב לסלון, מדליק את האור, 300 איש עומדים בסלון, סופרייז! ככה עומד מולם, מצלמות, אבא שלו, אמא שלו, הילדים, איזה בושות, אוי לבושה, אוי לחלימה. כתוב, בשולחן ארוך יש הלכות איך מתלבשים, איך מחליפים בגדים, מידת צניעות, צמקסות, איך בן אדם מקיים יחסים עם אשתו, גם כן מתחת לשמיכה, יאפיל בתליתו, יש כל מיני דינים בזה. בן אדם שואל את עצמו, רגע, רגע, אני לא מבין, אני לא מבין. אני עכשיו לבד בחדר שינה שלי, לא ברחוב, אני לא מחליף בגדים ברחוב ליד אנשים, אני לבד עכשיו בחדר. מה עכשיו פה הבעיה? להוריד את הבגדים שנייה, לקחת בגדים חדשים ולהתלבש. מה הבעיה? אין פה אף אחד. מה, אני עכשיו צריך להתכסות לסמיכה, להחליף תחת לסמיכה? מה זה כל הדברים האלה? אז אומרים לו, הקדוש ברוך הוא, מלוך כל הארץ כבודו. מה, אתה עומד בפני מלך מלכי המלכים, אתה לא מתבייש? אז מה עונה החכמולוג? ואם אני מתלבש בבגדים או שמחליף מתחת לסמיכה, מה, הקדוש ברוך הוא לא רואה אותי עירום? מה, הסמיכה מקבילה אותו? הוא כל הזמן רואה אותי עירום. הבגדים לא מסתירים את הערווה בעיני השם, רק בעיני בני אדם. זאת אומרת, השם כל הזמן רואה אותי עירום, ברחוב, בכל מקום, בבית הכנסת, עכשיו שאני קורא בתורה בשבת, גם רואה אותי עירום. מה הבעיה? לא הבנתי. נכון? יש לנו נקודה רצינית, לא? אבל יש בעיה. אחד הבעיות,
אנשים שנפטרים חוזרים לעולם בגלגול, וחלקם נגזר עליהם להתגלגל בחלל האוויר או בקירות או בכל מיני דברים שזה דומם, או בחי, בזבוב, בציפור, בכל מיני דברים, בג'וק, יכול בג'וק. ואלה מתגלגלים בחלל האוויר, ואתה עכשיו יכול להיות לבד בחדר שינה שלך, אתה חושב שאתה לבד, ויש שם נשמות של אנשים, ולפעמים זה יכול להיות לא עלינו הנשמה של אבא שלך, או של גרושתך, או של אשתך לשעבר שהיא נפטרה, או של אחד הילדים שנפטרו. יש בעיה. יש הרבה אנשים צילמו תמונות בבתים, הרבה. והמצלמה, העין של המצלמה, היא עובדת בתדירות אחרת של העין של אדם. והתדירות של המצלמה, גם מצלמת וידאו, לפעמים קולטים נשמות בתמונה. והרבה פעמים צילמו תמונות בבתים, ומה מצאו? פרצוף של מישהו שהתאבד שם בבית, מגולגל שם בבית. אז הוא שם, אתה לא רואה אותו, הוא בחדר שינה שלך. לא סתם אומרים לך תתכסה בסדין, תתכסה בזה, יש בזה דיני. יש אנשים פה בחדר, רק אתה לא רואה אותם. פעם היה ספר, שאני הייתי ילד, אתם בטח לא מכירים, קראו לזה דני דין. שמעתם על זה או לא? רואה ואינו נראה. על זה גידלו אותנו, על הסיפורים האלה. יש פה בעצם, בלי להרגיש, מציאות כזאת של דנידים. נשמות שהן לא בתוך גוף, והן נמצאות בחלל האוויר. אני אספר לכם סיפור וניתן זמן לשאלות. בארצות הברית אני מוסר שיעור כל יום רביעי במקום שנקרא קווינס בניו יורק, קבוע. וכל יום שלישי בברוקלין, שבערך חצי שעה נסיעה זה מזה. שניים מתוך החמישה רובעים של ניו יורק. טוב. כל יום רביעי, במשך יותר משלושה חודשים, השיעור מתחיל נגיד 8, לפעמים 8:30, תלוי. אני מתחיל את השיעור, שיעור של שעתיים. בערך כמה שניות איך שאני מתחיל את השיעור, מופיע איזה יתוש, מהיתושים האלה שהם ככה מסתובבים, הוא מופיע, אתם יכולים לראות את זה בווידאו, בווידאו, מול קהל. איך שמתחיל השיעור, הוא מופיע ככה לאורך כל השעתיים, הוא מול העין שלי ככה. איך שאני מסיים את השיעור הוא הולך, הוא לא נשאר, נגמר השיעור הוא מסתלק, שבוע, שבועיים, שלוש, ארבע, מדהים, כל יום רביעי, באף מקום הוא לא בא, רק לשיעור הזה של ימי רביעי. כבר הקהל משתגע, הקהל קבוע, בא כל יום רביעי, אומרים וואו זה לא יאומן, כל שבוע את הסיפור, הוא עומד לידי, הוא לא סתם, הוא עומד מול העין, כל השיעור הוא עומד ככה, אני רואה אותו בזווית של העין, כל הזמן, שעתיים בשיעור. יום אחד, אני רואה, הוא לא בא, יום רביעי. אמרתי, אולי גמר את התיקון שלו. מעניין גלגול של מי זה, אחד שלא בא לשיעורי תורה. שלחו אותו לשיעורי תורה בעל כורחו. עוברים כמה ימים, אני הולך לברוקלין, שיעור של יום שלישי, חצי שעה נסיעה. אולי 50 קילומטר, אחד מהשני. אני מגיע לברוקלין, מתחיל השיעור, פתאום אני רואה, הוא בא לשיעור של ברוקלין. אומר ככה משהו, אני אומר לאנשים שם, לא יאומן, אני חשבתי שהוא גמר לו איתו את התיקון. עכשיו הוא בא לכנראה, השיעורים של ברוקלין, הוא יותר אוהב אותה. בא לשיעור של ברוקלין, טוב. אחר כך הזמנתי איזה תלמיד שלי אחד מפלורידה, קוראים לו הרב ירון רובן, גם כן עכשיו מתחזק חזק בקירוב. הזמנתי אותו לדבר בשיעור שלי בימי שלישי. אז הוא הגיע מפלורידה לניו יורק, הזמנתי אותו, אמרתי לו תהיה בשעה כך וכך, אני אתן לך את הבמה ככה שיכירו אותך באינטרנט, תתחיל להתפרסם, טוב. הוא עלה לשיעור, אני בכלל שכחתי מה היתוש. איך שהוא התחיל לדבר, הופיע היתוש. אומר לי, המוסקידו שלך הגיע, הוא אומר לי, באמצע השיעור, הוא בווידאו מול קהל, הופיע. התחיל ככה לעמוד, פלא פלאים. גלגולים רבותיי, זה לא צחוק. גלגול של בן אדם נכנס ביתוש בגודל של 3 מילימטר. למה? השם גלגל אותו. לא חיית לפי דיני התורה, תחזור בגלגול. חי, צומח, דומם, מדבר. אוטיסטים, פיגור שכלי, דאון סינדרום, נכות. הכל חשבונות של גלגולים קודמים.
תגיד לאדם נכה, אתה גלגלת ככה לעולם בגלל שבגלגול שעבר עשית באיברים האלה עבירות, ירצח אותך. במקרה הטוב תגיע רק לעיתון של השמאלנים. לפעמים זה גם נגמר יותר גרוע. לא מסוגלים אפילו לתת צ'אנס להבין. מה אתה חושב מישהו בא רוצה לפגוע לך ברגשות? מה המטרה של הדרשן? הוא בא לפגוע במישהו? אין לו מה לעשות בחיים, לבוא להביא קהל בשביל לפגוע בהם. דרשן אמיתי שבא לדרוש רוצה לעזור לציבור. זה כמו רופא. רופא עם כל הכסף שהוא מרוויח, הוא גם רוצה לעזור לחולים. רופא שמת החולה שלו, כואב לו בלב, לא? לא משנה, העיקר הוא שילם לי לפני שמת. אחד כזה יכול להיות רופא. רופא רוצה גם שהחולה ינצל. כמובן, גם רוצה את הכסף, זה לגיטימי. אבל אם החולה נפטר, כואב לו הלב. אני מכיר רופאים, הרבה. אם אני קורא, היום היה לי יום קשה, שלושה נפטרו לי היום. אתה רואה שזה משפיע עליו, אפילו אחרי שנים. ובכלל, רופא שצריך להגיד לאדם שהוא קיבל את המחלה, יש כאב יותר גדול מזה, לעמוד בפרצוף של בן אדם, מצליח, לעשיר, ולהודיע לו, נשאר לך שלושה חודשים לחיות. ולראות אותו צועק ובוכה ומתמוטט שם במשרד. רק בשביל זה מגיע להם כל הון שבעולם שהם מרוויחים. נכון או לא? זה כמו אלה המסכנים בצהל, שיש להם תפקיד קצין העיר. להגיע לבתים של המשפחות השכולות, להודיע להם שהם איבדו ילד, לא עלינו, בן 19. יש דבר יותר קשה מזה לדפוק בדלת של איזה משפחה, קצין וקצינה, ולהודיע להם על כזה דבר. ודאי, צריכים לאמן אותם מבחינה נפשית לכזה דבר. זה לא, אני לא יודע, אני לא יוצא לי המילים מהפה בכלל. קשה, איך אפשר להגיד כזה דבר? והרי אתה יודע מה יקרה עוד שנייה, איך שאתה מודיע להם, צריכות, צעקות, נופלים על הרצפה. נורא והיום, לעמוד שם בדבר, בעד כל הון שבעולם לא היינו מוכנים לעשות כזה דבר. זה מציאותי רבותיי, נסכם וניתן זמן לשאלות. לסיכום. גם הברית זה לא עוד עבירה קטנה. זה לא איסור דרבנן, זה גם לא איסור דאורייתא רגיל. זה מהאיסורים החמורים ביותר בתורה, שהורסים את כל הברכה בחיים. הורסים את חיי הנישואים, הורסים את השידוכים לעתיד לבוא, הורסים את קדושת הילדים, הורסים את הפרנסה, הורסים את הבריאות, מחלישים את האדם, גורמים לו לתופעות לוואי מאוד לא רצויות ומביאים לו את העונשים הכי קשים שיש בעולם הבא. ומה הוא מרוויח? 10 דקות הנאה פה, 2 דקות הנאה פה, דקה שם, 5 דקות שם, תחבר את הכל, לא תגיע לשבוע הנאה מתוך 70 שנה. חבר את הכל, 0.5 שעה פה, 10 דקות שם, 5 דקות. וכל ההנאות שהיה לו מעבירות שלו, לא תגיע לשבוע שבועיים. על זה תפסיד את הכל, את חיי הנצח שלך. על זה יצעקו לך ביום הדין, אבא, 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 ועכשיו יבואו להיפרע ממך ביום הדין. על זה תפסיד את השידוך שלך. על זה תפסיד את הילדים שלך. תראו מה כתוב בשולחן ערוך, בכלל בגמרא, על אנשים שעושים יחסים, לא בצורה צנועה. איזה ילדים יוצאים להם? לא פלא, שימו לב, המצעדי תועבה משנה לשנה הולכים וגדלים. מאיפה צצו כל כך הרבה סוטים? מה, כל שנה יש כמויות חדשות? עוד ועוד ועוד? בקצב הזה, אז בסוף כולם יהיו ככה. מה הולך פה? כשאני הייתי ילד, בקושי על 1,000 איש היה אחד כזה. קושי. לא ראית את זה באף מקום. פתאום מלא ארץ חמאס. וזה רק הולך, יש לי איזה תלמיד שהוא מפורסם מאוד בטלוויזיה פה בארץ, בלי להגיד שמות. אחד התוכניות המפורסמות מאוד פה, עם הרייטינג הכי גבוה. אני אמרתי לו, אני לא מבין אותך, אתה כבר התחזקת וזה, למה אתה לא מכניס בתוכנית קצת מוסר, אפילו בצורה סמויה? אומר לי, אני ודאי שמכניס, אני מצטט דברים שלמדתי ממך אפילו. הכל חותכים בעריכה. אמרתי לו, מה? עד כדי כך סותמים פיות? אומר לי, כולם זה אלה משתתפים פה במצעדים.
אלה שמכתיבים לציבור שמותר להתחתן גבר עם גבר, אישה עם אישה, הם אלה שעורכים את התוכניות פה, כמעט כולם כאלה, אומר לי. מה אתה מצפה מהם, שהם יפיצו דת? הדת זה האויב הכי גדול שלהם. אדם שחי כל שנייה בחיים שלו בעבירות תורבה הכי גדולות נגד בורא עולם, שאני כבר אמרתי, זה בכלל לא שייך לדת, לפני שמדברים על דת בכלל. עזוב, יהדות, אסלאם, נצרות, בכלל אין טעם לדבר בכלל על דת. זה סוגיה חילונית לחלוטין. לא צריך בכלל לערב דת פה. יש בורא לעולם, הוא קבע חוקים, הוא קבע טבע, יש חוקים בטבע. אחד החוקים, יש זכר ויש נקבה והם זיוו, גם בבני אדם, גם בחיות, זה הטבע. כך זה שבראת העולם, בראת העולם בלי קשר לתורה עכשיו, בלי קשר לשולחן ערוך, לגמרא, לזוהר, לא נכנסים בכלל לזה. זה סוגיה שהחילונים בעצמם צריכים להתווכח אחד עם השני, בלי קשר לדעת, גם אתאיסטים. אבל מישהו סוף כל סוף בראת העולם, העולם מסודר, חמצן, עצים, פירות, הכל, חיות, רואים כאן שיש סדר בעולם. אותו בורא, תקרא לו איך שאתה רוצה, קבע זכרים עם נקבות, הם יכולים להמשיך את הבריאה. זכרים וזכרים לא יכולים להמשיך את הבריאה, הבריאה תהרס. נקבות עם נקבות יהרסו את הבריאה. זה נגד חוקי היצרן, עוד פעם, בלי קשר לדת בכלל. זה נגד חוקי היצרן. למה הפכו את זה לסוגיה דתית? חבל. חבל שבכלל דיברו בשם הדת. היו צריכים לעמוד ולהגיד, לקחת חילוני, קח כסף, הנה משלמים לך. לך תן דרשה ותסביר לציבור שלך שבכלל אין כאן עניין של דת, זה עניינים נגד זה שברת העולם. הולכים כאן למרד נגד הבורא, מבלי קשר לדבר על דת בכלל. אז זה מה שאתם רוצים, למרוד בזה שברת העולם שבסוף יכחיד את כל האנושות, כמו שקרה כבר פעם בסדום ועמורה. טוב, זה כבר תורה. זה הם לא יודעים, זה כתוב בתורה, שהשם ישמיד את כולם, אש מן השמיים ירדה. לצערנו הרב, איך אומרים, עם קשה עורף אתם. תראו בפרשה השבוע, פרשת עקב, מה כתוב? כי עם קשה עורף אתם. אתם רוצים ללמוד בדרך הקשה? תלמדו בדרך הקשה. רבותיי, לסיכום, אני רוצה רק לעשות סדר בדברים. מתחילים בשמירת העיניים, יסודית. אינטרנט, אז כשר. אתה חייב לעבודה, אתה צריך פילטרים, כשר. בלי תמונות, לא צריך שיפתחו תמונות, לא צריך את כל הזבל הזה שהם דוחפים בכוח. תעשה חסימות, טלפונים, שרים. לא ללכת במקומות של זימה. הרב שח לפני 20-30 שנה אמר לרב אחד באמריקה, אל תבוא לארץ. אמר לו, למה? אומר לו, אני חי בבני ברק, אני לא... הוא היה אז בגיל 100 כמעט. כמעט בגיל 100, בן אדם בן 100 בכלל רואה? אמר לו, אני לא יכול לצאת לרחוב רבי עקיבא. זה בני ברק, זה הרחוב הראשי בבני ברק, זה היה לפני הרבה הרבה שנים. הרב שח נפטר כבר יותר מ-15 שנה, כמדומני, והוא נפטר נגיד 106-107, אנחנו מדברים שהוא אמר את זה לאותו רב לפני יותר מ-20 שנה, ומאז זה החמיר שבעתיים. שבעתיים. אמר לו, תשאר שם, אל תבוא לארץ. למה? אומר לו, אני לא יכול לצאת לרחוב. בן אדם בן 100 כמעט. מה עכשיו יש לך ברחוב? מה, אתה הולך להסתכל על אנשים שהולכות ברחוב? בטעות אפילו, לא יכול לצאת לרחוב, הוא אמר לו. שומעים מה מדובר פה? אז חייבים שמירת העיניים, וחייבים לדעת איפה מסתובבים, ואם אתה לא חייב ללכת לשם ממש, אל תלך לשם. וגם צריך להיזהר בכל החתונות האלה, אפילו שזה משפחה ודודים והם ייפגעו, הקדוש ברוך הוא נפגע יותר מהם. זה יותר חמור. לפגוע בהשם בשביל לרצות אנשים, אין טיפשות יותר גדולה מזו. וצריך להיזהר לא לקרוא דברים אסורים ולא להיות יותר מדי ליצנים, כי ליצנות מביאה לזימה, ולא להרבות שיחה עם אנשים, לא בעבודה ולא בשירות לקוחות, כמה שפחות. ואף פעם לא לגלוש לנושאים אישיים, לא בטקסטים, אס-אמס הכוונה, לא בוואטסאפ, לא בתמונות, לא ב... לא יודע מה. לא להיכנס לשטח האסור הזה, אפילו שעוד העבירה לא התחילה, מיד זה מוליך לעבירה, עניין של שעות לפעמים. צריך אדם, אין, זה עיקר החזרה בתשובה, זה העיקר. להיות רובוט, לשים תפילין,
בואו תראו כמה גויים באמריקה הזמינו ממני תפילין, מתחננים, תן לי תפילין להניח. גויים מנייג'יריה, ממדינות, מאירופה, מצרפת, מאנגליה. אני רוצה לקנות תפילין, אני אכבד את זה, אני אניח כל יום. אחד מהם, אתם רוצים, אני אראה לכם תמונה. תראו אותו, תליג ותפילין, הוא קנה באיזה מקום, הוא שולח לי להתפאר. אחד שהוא מנייג'יריה בכלל, מניגריה. תראו, בואו תבואו עכשיו, אני אראה לכם תמונה, הוא שלח לי שלשום. תליג ותפילין, והוא כותב בדמעות של עושר. ופה צריך להתחנן לאנשים, תניח דקה ביום תפילין, תגיד שמה ישראל. דקה ביום, היינו במטוס, הגענו, הנה אביש היעיד לכם, שאני לא מספר לכם סיפורים, עמד איזה חבדניק, עבר את כל השורה, אחד לא הסכים להניח תפילין. אף אחד לא הסכים, נכון? עבר לידינו אחד, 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 מתחנן אליי, ככה במטוס. אף אחד לא הסכים להניח תפילין. כן, מה המציאות? להתחנן לבן אדם שיניח תפילין. בשואה אנשים סיכנו את החיים שלהם בשביל לא לפספס יום אחד תפילין. שכל שנייה פחדו, תכף יקבלו כדור לראש. אתה יודע מה זה? להניח תפילין עם ציפייה שתכף יראו לך בראש? לא צריך לספר לכם איזה פחד זה, עם דפיקות לב. ולא פספסו יום. לא פספסו. היום עם 17 שעות בשמש, משלמים. היה אחד במחנה שהיה לו תפילין, היה לוקח כסף. לא היה כסף, היה לוקח כפתורים, טפחי אדמה, חצי סיגריה. זה היה התשלום. ואנשים עמדו ושילמו את הפרוסת לחם האחרונה לא לפספס יום תפילין. והיום עושים מזה צחוק. סבתא שלו, היא דוד, הנחת תפילין? כן. והוא צוחק, אומר בארון. הנחתי את זה בבר מצווה בארון, וזה 20 שנה בארון. תפילין. הבנתם? יש שאלות על מה שדיברנו? או על מה שלא דיברנו, בבקשה. כן. הוא שואל, אם משה הביא את התורה, כי הוא לבחול, אז בני ישראל כבר היה כתוב להם את העתיד בתורה. נכון? אז התשובה היא ככה, תראה, התורה שבעל פה ועשרת הדיברות ניתנו למשה רבנו במעמד הר סיני. הוא עלה להר, הביא תורה שבעל פה והביא את עשרת הדיברות והתורה שבכתב עד פרשת יתרו. למה עד פרשת יתרו? כי שם הם היו מבחינה היסטורית שקיבלו את התורה בפרשת יתרו. מאז ועד סוף התורה זה נכתב ב-40 שנה. כל כמה חודשים או כמה שנים השם הכניס את משה לאוהל מועד והכתיב לו עוד קטע בתורה, אחרי שהיו המאורעות. ושהגיעו ליום האחרון של משה רבנו, השעות האחרונות בחייו, הוא היה בגיל 120, שלא נסלחו ולא קעתה עינו וכו', ביום האחרון בחייו הוא כתב 12 ספרי תורה בדרך נס, ואיך הוא סיים? אחד הוא שם בארון, אחד לכל שבט ואחד עוד אחד לעדות, ואת הסוף של התורה שכתוב על פטירתו של משה, יש מחלוקת בגמרא. דעה אחת, שהוא כתב את זה בדמעות, שהוא ידע עוד כמה דקות הוא ימות. והדעה השנייה, שיהושע סיים את זה. אין נפקא מינה, זה לא משנה אם משה כתב בדמעות, זה היה כמה שעות לפני פטירתו, או שיהושע כבר כתב וגמר את התורה, זה ודאי שזה לא משנה שום דבר מקדושת התורה. בני ישראל לא ידעו את העתיד. ברור לך הרי שאם קורח היה קורא בתורה שהאדמה נפתחה ובלעה אותו עם עוד 250 איש וכל מה שהיה לו נבלע לנצח נצחים, הוא לא היה פוצה פה, נכון? אם אני ואתה היינו רוצים עכשיו ללכת להילחם באיזה מישהו ואנחנו בטוחים שאנחנו צודקים, בטוחים, 1,000,000%. ועכשיו אנחנו קוראים בתורה, פתאום הראו לנו בתורה שזה יהיה הסוף שלנו, היינו משנים את התוכנית, נכון? מה, אנחנו נלך נבלה באדמה? אדם פוחד לעלות על רכבת הרים, אף על פי שהוא יחסית בטוח, כן? למה? הוא יודע מה מצפה לו. אם אדם יודע שיבלה באדמה עם אשתו והילדים שלו, ודאי שהוא לא ידעו. אלא, אחרי שזה קרה, משה הוסיף עוד קטע ועוד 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 עד שסיים את התורה. עוד שאלות, כן? שאלה טובה שבאמת לא התייחסתי אליה, מה התיקון לפגם הברית? בימינו יש הרבה, במיוחד מקובלים,
שמפרסמים כל מיני תיקונים לפי הקבלה, לפי הארי, שהם תיקונים קשים מאוד לאדם. ואנשים ברמה של הדור שלנו הם בוודאי ובוודאי לא ברמה של התיקונים האלה שכתובים לפני מאות שנים במקובלים, תעניות וצומות וכל מיני דברים. לכן הרב עובדיה, מי לנו גדול ממנו, הוא הורה לאנשים לא פעם ולא פעמיים אלא מאות או אלפי פעמים, אנשים שפגמו בברית בחילוניות או אפילו שהיו דתיים אבל רצו לעשות על זה תשובה, שהתיקון הכי גדול לפגם הברית הוא לימוד תורה, גמרא, בעיון, דברים שמאמצים את המוח, כי הזרע נוצר דרך המוח, משם הכל מתחיל, זה השורש שלו, שאדם חושב כל מיני מחשבות אסורות של זימה, מיד מתרבץ לו הזרע ואז באה העבירה והפליטה וכו', שם העבירה התחילה, שם צריכים לתקן בשורש. אבל אם אדם קורא סתם דברים קלים, סיפורי צדיקים, זה לא מאמץ לו את המוח. או שקורא ספרים של ילדים בני 4-5, זה לא מאמץ לו את המוח. או אפילו יש כאלה שלומדים חומש, זה לא כל כך מאמץ להם את המוח, הם קוראים הכל רשי, צ'יק צ'ק, נקודות, היום בימינו ספרים הולכים ונהיים יותר ויותר ברורים וקלים. אבל אדם שיושב על סוגיה בגמרא 3-4 שעות, והמוח שלו כבר בוער, והוא מרגיש שיוצא לו עשן מהאוזניים, הוא מנסה להבין איזה קושייה בתוספות וזה לא מסתדר לו ומנסה ככה ופותח עוד ספר ורואה כל מיני זה ואחד אומר לו ככה והשני אמר לו ככה והוא שואל את הרב ההוא בכלל אומר לו משהו אחר, הוא שובר את הראש כל היום. זה התיקון הכי טוב לפגם הברית. כל מיני מקופלים למיניהם וכל מיני בבות שצצו בדור הזה או בדורות הקודמים שאומרים תן לי כך וכך, נעשה לך ככה ואנחנו ככה וזה וזה, הכל בו במייסס, אף אחד לא יציל אותך מכלום, אם אין אני לי מי לי, אתה לא תעשה תשובה לא יעזור שום דבר, לא אבא שלך יציל אותך ולא הבן שלך, אף על פי שכתוב ברא מזכה אב, כוונה הבנים יכולים לעזור לך בדין, זה נכון, אבל מי שפגם לאורך שנים בפגם הברית ולא תיקן בתשובה מעומק הלב, לב נשבר ונתקה, אלוקים לא תפזה, ועשה תיקון הזה ממש, והתיקון לתשובה הוא א', הלכות תשובה ברמב״ם, א', עזיבת החטא, כל עוד אתה ממשיך עם החטא זה תובל ושרץ בידו, זה לא מתקן, קודם כל עזיבת החטא, זה השלב הראשון בכל התשובה, בכל נושא בתורה, עזיבת החטא, חרטה על החטא, בושה על החטא, אתה ממש בוש ונכלם בפני ריבונו של עולם, איך עשית כזה דבר? אוי לי איזה טיפשות, איך עשיתי, איזה כפיות טובה. וידו יומיומי, שחרית מנחה וערבית. חטאנו, אבינו, פשענו, אשמנו, נאפנו, גזלנו, כל הרשימה, יש שם הכל. ואתה יכול גם להוסיף מעצמך עוד מילים, שאתה יודע שלא מפורטים שם ברשימה. הרמב״ם אומר, וידוי זה עיקר התשובה, כל המרבה הרי זה משובח, כמה שתעשי יותר וידויים יותר טוב, אבל לא כמו היום בבתי כנסת, שם בגן, מכונת עירייה, מצטרף למשמר הגבול, מילה אחת הוא לא חושב מה הוא אומר, מה אתה עושה וידוי, טיפש, חבל, תדלג על הוידוי, ודאי ובוודאי תדלג, אתה לא חושב על כל מילה ומילה ובאמת מעומק הלב, זה ליצנות, זה כמו אדם שעומד מול שופט, מכונת אמת מחוברת אליו, כבוד השופט, אני בוש ונכלם, המכונה צועקת, שקרן, אתה גאה במעשים שלך, אני ממש מתחייב לא לחזור עליהם, שקרן, יש לך כבר תוכניות למחר, מה השופט יעשה לו? ישלש את עונשו, עדיף היה שתשתוק, טיפש, אל תגיד התחרטתי, אל תגיד אני שמח, שתוק, אתה בא מצעיר, זה כמו אחד ואומר כבוד השופט, חטאתי לך, לא עמדתי בהבטחות שלי, תן לי עוד צ'אנס, אני מבטיח שמהיום ועלה אני אשתנה, מוריד את הנעל ומעיף עליו, כמו ההוא שעיף על בוש נעל. אומר לו, אני אוהב את אמריקה. אז זה שאמר כלום ולא זרק נעל וכלום, לא נותני לו שום עונש, אף על פי שהוא בלב שלו לא מתחרט ולא מתכנן להפסיק. אבל ההוא שנתן הצהרות, ועושה הכל הפוך, בכלל לא אכפת לו בכלל מה הוא אומר, יענישו אותו שבעתיים. אתה רוצה לעשות וידוי, תעשה וידוי אמיתי. לפני שאתה הולך לישון, תעשה וידוי. אתה ממהר, אל תתפלל, אל תעשה טובה. אתה בא להתפלל, תתפלל כמו שצריך.
עדיף מעט בכוונה מאשר הרבה שלא בכוונה. צריך להתפלל את כל התפילה, תשתדל להתפלל בכוונה, או לפחות את הקטעים העיקריים שבתפילה תגיד אותם בכוונה. קשה לך לכוון שעה שלמה, תכוון 20 דקות. התפילת 18, קריאת שמע, תכוון, תרגיש מה אתה אומר. קשה לך לכוון בכל המילים, קורבנות, בסדר, אנחנו בני אדם, ובדור כמו של היום המוחות גם ככה לא יכולים להתרכז יותר משתיים-שלוש דקות. אבל לפחות בקטעים החשובים ביותר, תשתדל מאוד לכוון. אז וידויים, וידוי, יום כיפור, חייבים, תשובה על זה ביום כיפור. ויום אחד ניפטר מן העולם. יש עוד אמצעי עזר לתיקון. דהיינו, לתת הרבה צדקות, הכל לפי יכולתך, צדקה תציל ממוות, צדקה מחפר את העוונות, ציון בצדקה תיפדה. צדקה נאמר על זה הרבה, ככל שאתה נותן יותר צדקות, יש לך יותר הצלה מן הדין. כי צדקה זה, איך אומרים, כמו שילמתי קנס במקום בצוהר, או במקום מוות, כופר נפש, צדקה מצילה, צריכים לתת הרבה צדקה. ולהפיץ תשובה בעולם, להפיץ דיסקים, עכשיו הבאנו כאן דיסקונקי, מחזיקים, הנה יש כאן דיסקונקי, כל מי שמעוניין, מי שמפתיע. לשמוע את זה יום יום, יש שם אלפי שעות של שיעורים, סרטים, כל הסרטים, חומר של שנים על גבי שנים במחזיק אחד קטן. יש לך מכונית, אתה יושב באוטו, בתנועה, בנסיעות, במחשב, יש לך מסך בבית, אתה מחבר את זה למסך, גם לטלפון זה מתחבר. מי שמתחייב גם לתת את זה לחילונים, יש לך אח, בן דוד, שכן, בוס, בן, לא משנה, כל אחד והחילונים שהוא מכיר, קחו. אנשים תורמים את זה על מנת לתת את זה בחינם. מי שלא זכה לקבל בחינם, עולה איזה 70 ומשהו שקלים, מחיר עלות. יש שם, אמרתי לכם, מאות של מאות של שעות של חומר שהניסו על זה. מחיר אפסי, כן? 32 גיגה בייט. אתם יודעים מה זה 32 גיגה בייט? זה המון חומר, המון. זה יכול לקחת לך שנים עד שתגמור את זה. אבל לפחות אתה מחובר כל יום לשיעורי מוסר. אני לא זוכר שנתתי אי פעם דרשה בלי להכניס שם מוסר. לא חושב שזה קרה פעם אחת מתוך 5,000 דרשות שנתתי עד היום, אפילו ההוכחות, אפילו תורה ומדע, כל הדרשות של ההוכחות, אני חייב להכניס שם מוסר. סרט של תורה ומדע, חלק ג' כולו מוסר. הוכחות בלי מוסר לא שווה כלום. שיעור תורה בלי מוסר לא שווה כלום. שיעור שאנשים לא יוצאים מזועזעים, לא השגת בו כלום. הנה הוא מחלק לכם. בעזרת השם, תזכרו מה אני אומר לכם. כל המטרה העיקרית של השיעורים לזעזע את האנשים לתשובה, כן. מי שלא מעוניין לשיעורי תורה, אתה יכול לתת לו, לא מפריע לי, אתם יכולים לבוא ולקחת. כן, אתם שומעים? אתה יכול לשחד אותו לבוא, לא לעמוד מול המצלמה. מה פירוש לשחד אותו? אני אשלם לך 100 שקלים, תבוא לשיעור. הנה אני אתן לך דיסק, תראה את הדיסק, אני אשלם לך על הזמן שלך. זה הרבה פעמים עובד, זה מתוך שלא לשמה, בא לשמה, כן. מקווה, דרך אגב, לא הזכרתי, זה גם כן תיקון טוב מאוד לברית. כמה שלטבול יותר, יותר טוב. אפשר לבקש בקשות במקווה בהתמידה? אפשר בהירור, בתוך המים עצמם, בתוך המים, בהירור אפשר. מה זה בהירור? במחשבה, ככה, לחשוב בראש, ריבונו של עולם, תתאר אותי מכל עוונותיי. הרי מכל עבירה שאנחנו עושים, כן? זה מעביר אותם מקליפת נוגה, יש כזה שם של מלאך ח' ב' ו' בקבלה, זה מכוונים בברכה מקבץ נדחה עמו ישראל, זה שם של איזה מלאך, שהנשמות האלה שנכנסו בקליפה יצאו משם ויעברו לצד הטהור שבדבר, אפשר לתקן אותם. השאלה שלי כזאת, הרי אם בן אדם מקבל מצוות, הוא בורא את המלאכים טובים, האם המלאכים האלה... המלאכים הטובים לא מכבים את המלאכים הרעים. תשובה, וידויים, חרטה, לימוד תורה, כמו שאמרתי בעיון, בימי כיפור, מוחקים את המלאכים האלה. והתיקון הכללי? תיקון הכללי, לפי רבי נחמן מברסלב, יש בזה סודות,
בכלל, כל התהילים זה טוב. כל מזמורי התהילים הם חשובים. אז אם אדם לא עושה תיקון כללי, אבל קורא מזמורים אחרים, גם זה מועיל. אבל יש איזה סוד לפי רבי נחמן מברסלב, שאם תקרא את זה בסדר הזה, זה יעזור. אבל מי שחושב שעל ידי שהוא יעשה עבירות ויקרא תיקון כללי, מחל לו, הוא חי בדמיונות. צריך לעשות את כל מה שאמרתי לפי הלכות תשובה ברמב״ם. חרטה, עזיבת החטא, כל הדברים וכו'. כן. צריך לשאול שאלה שכבר הרב נגע בעבר, אם הרב יכול לדבר קצת על קודם כל זה שקר, קודם כל השאלה היא להסביר מה ההבדל בין יראת החטא ליראת הרוממות, שזה שני סוגים של יראה. קודם כל אדם שאומר לך אני אין לי יראת החטא, אין לי יראת העונש, זה מה שמתכוונים, אין לי יראה מן העונש כמוך, כאילו הם מדברים כמובן בזלזול, אנחנו יותר טובים ממך. אתה שומר מצוות בגלל שאתה פוחד מהמות יומת, מהכרת, מהעבירות שבתורה, ואני עושה את זה לא בגלל הפחד מן העונש. אז תשמע טוב, בן אדם שעושה עבירות זה סימן שאין לו יראת הרוממות. כי אם אדם היה עומד עכשיו לפני הבבא סאלי, חילוני, יש לו חברה גויה, מלאה בקעקועים, מסתובב איתה בתל אביב בגאווה, אם היה עכשיו הבבא סאלי בחדר, הוא היה מכניס אותה לחדר? לא. הוא היה מתבייש, הוא מרוקאי, אבא שלו כל החיים שלו אמר לו הבבא סאלי איש קדוש, סבא שלו בעצמו היה רב במרוקו, מה הוא יכניס עכשיו את קריסטין איפה שיושב הבבא סאלי? נכון שהוא היה מתבייש? הוא הרב כדורי, לא משנה, לצורך העניין. או אפילו הרבנים בדורנו, כן? הוא שאל להכניס אותה ליד הרב. היה אומר לה, חכי בבקשה בחוץ, אני צריך לדבר עם הרב כמה דקות, אני אחר כך, אני ארד למטה, ניסע. לא היה מכניס אותה ככה מול הרב. למה? יש לו בושה מן הרב, נכון? בושה מן הרב. אם הוא היה הולך לעורך דין בתל אביב, אף על פי שהוא מכבד אותו, הוא היה נכנס יחד איתה. או גם אצל הרופא. אבל הרב, יש לו בושה רוחנית מהרב. אז אם יש לו בושה מהשם, יראת הרוממות, שהוא מבין מי זה השם, הוא בחיים לא היה עושה עבירה אחת. מכאן אתה רואה שכולנו, כמעט מבלי יוצא מן הכלל, אין לנו יראת הרוממות. יש כמובן מדרגות בזה. יש כאלה שלהם קצת יותר, קצת יותר, קצת יותר. יש כאלה אין להם בכלל, ויש כאלה שלהם יחסית גבוה. אבל ברפה מושלמת כמעט ואין לאף אחד. הרמב״ם אומר שאף על פי שירה מן העונש זה דרכם של נשים וילדים, שאומרים לילד, תיזהר, השם יכניס אותך לגיהנום, ואז הוא נכנס ללחץ, והוא מתחיל להפסיק עם העבירות וכו', אף על פי שזה יחסית מדרגה נמוכה, זה גם כן מדרגה גבוהה. והרמח"ל אומר שיראה קודמת בכלל מאהבה. כולם חושבים אהבה קודמת ליראה. היראה קודמת לאהבה. מה שלא יהיה בתורה, תמיד זה הולך ביחד. לאהבה וליראה את השם. ויש מקומות שכתוב ויראת מאלוקיך, בלי לדבר על אהבה. זאת אומרת, רואים שעל יראה הקדוש ברוך הוא יותר הקפיד. ומה הנקודה? זה בכלל לא בושה לפחד מהעונש. אדרבה, זה מראה שאתה אדם חכם. מי שלא פוחד מן העונש הוא שוטה, בטט, שוטה. אדם שנוסע, יש מצלמות בכביש, ונוסע 180, והוא יודע שיש מצלמות, ה-GPS אומר, מצלמה לפניך, ונוסע כמו שוטה 180, אני לא פוחד. סוף החודש מגיע לו 20,000 שקלים כנסות, כל 100 מטר מצלמה. זה אדם שוטה. אבל מי שהעט כשיש מצלמה, זה אדם ביקח. מי שאומר לך, אני לא מפחד מהעונש, תגיד לו, אתה צריך להיבדק אצל פסיכיאטר דחוף. נכון, יראת הרוממות, ככל שאתה מכיר יותר בגדלותו של הבורא, כך אתה יותר מתבייש ממנו ומכיר לו טובה, וזה מונע ממך את העבירות. ודאי שזה עדיף על יראת העונש. אבל במציאות שלנו, בלי יראת העונש, אנשים לא זזים מילימטר. אני מדבר איתך מ-22 שנה ניסיון. בלי שאדם יש לו יראה מן העונש, כמעט, וזה בלתי אפשרי לזוז. במיוחד שהוא שקוע בתאוות ובסמים ובזנות ובחוף הים ובמוזיקה של הגויים. קשה מאוד להוציא משם את האדם בלי שהוא יבין שיש מחיר כבד לשלם על מעשיו. כן. כמו שהרב אמר, כבוד הרב אמר באמצע השיעור,
בחלקם חוקי המדינה נוגדים את חוקי התורה, כן. ולפעמים בכוונה גם. אוקיי. כן. בשבת אתה מדבר? גם בשבת וגם ביום חול. האם אותו שוטר הוא א' מסייע בדבר עוברי עבירה וגם חוטר מחמיר? קודם כל אתה שואל על שוטר, אתה שואל... יש עוד שאלה אחרת. כן, כן. כן, אוקיי. אז לגבי שוטר, במדינה שלנו כמעט כל דקה זה פיקוח נפש. לא צריך לספר לך למה, כן, עם הטרור, עם הישמעאלים פה. אז זאת אומרת, שוטר כמעט כל רגע ורגע, אפילו שהוא מסתובב עם האקדח ברחוב, זה כבר כן פיקוח נפש, וגם פסקו כמה פוסקים חשובים בדור שמותר להסתובב עם נשק בשבת, במיוחד עם כל התקיפות והדריסות. אז ממילא, אם הוא סוחב עליו נשק וכל מיני דברים, אז אין כאן חילול שבת. אני אגיד לך מתי הבעיה מתחילה. שעכשיו הוא במשמרת ומושיבים אותו באיזה משרד. אין לו מה לעשות, סתם. ושם הוא צריך לראות טלוויזיה, כי שאר השוטרים חילונים ועונים לטלפונים ואומרים לו תענה. עכשיו הוא בכלל שומר שבת. זה מביא אותו לחילולי שבת שאינם פיקוח נפש. אתה שואל את עצתי, אדם ירא שמיים, לא כדאי לו להיות שוטר. מכמה סיבות? כמעט בלתי אפשרי להיות שוטר בלי לעבור איסורים דאורייתא, במיוחד במשמרות של שבת. אתה צריך לתפוס אנשים שלא עברו שום עבירה מהתורה, אלא רק עברו עבירה על חוקי הקומוניסטים. ועכשיו אתה צריך ללכת להרביץ לאנשים האלה, להכניס אותם לניידת בכוח, לפעמים ביום שבת או ביום כיפור, לא יודע מתי, בגלל שהבן אדם הזה אמר איזה משהו. למשל, אני אתן לך דוגמה, יש לנו את שי מחולון. שי, הוא מפיץ הרבה דברי תורה שנים רבות בפייסבוק של הרבה רבנים. הוא אמר, מאוד פעיל בקירוב, במקומות של החילונים. יום אחד הוא כתב איזו הערה לגבי מצעד התועבה. איך לא מתביישים, מצעד כזה וכו'. לא עברה שעה, באו אליו המשטרה, שמו עליו אזיקים, לקחו לו את המחשב, לקחו לו את הטלפונים, שמו אותו במעצר, לא יודע, יום, יומיים, הוא היה בבית סוהר. עכשיו נגיד שהמפקד שלך, אתה בתור שופט דתי, שמאמין בהשם, בחוקי התורה, מקיים שמירה מצוות, אתה הולך לבית כנסת, לומד תורה, הטילו עליך עכשיו ללכת לעצור את שי הצדיק. עכשיו אתה צריך לבוא, לשים עליו אזיקים, להכניס אותו לכלוב ולענות אותו ליומיים, בגלל שנתן לך איזה רשע אחד פקודה ששי דיבר נגד הסוטים שמכיסים את השם. אתה נהפך למשרת של האנשים הכי רשעים בעולם, ואתה הולך נגד הצדיקים ומענה אותם. או למשל, אתן לך דוגמה, למשל, אדם שחזר בתשובה, פתאום הוא גילה שהוא לא יכול לשלם ריבית. הוא לקח הלוואה מחילוני, ויום אחד הוא חזר בתשובה, הוא משלם לו ריבית קצוצה, הוא אומר לו לחילוני, אני לא יכול לשלם לך ריבית. והחילוני אומר, אין כזה דבר, אתה חתום עד סוף השנה, יש לך עוד 10 חודשים, אתה תשלם בין בתרצה, בין בלא תרצה. אומר לו, לא ישלם לך, הנה אני אחזיר לך את הקרן, לא רוצה לשלם לך ריבית, לא, אתה לא תחזיר לי עכשיו, בחוזה כתוב עוד 10 חודשים נגמר החוזה, אתה תשלם לי $1,000 כל חודש לעוד 10 חודשים. לא אכפת לי, אני לא מעניין אותי השטויות שלכם, אתם הדתיים. עכשיו, אתה לא רוצה לשלם לו, שולח לך את אחיו השוטר. הוא בא, רוצה עכשיו לעצור אותך. בזה שהוא עוצר אותך ושם אותך בבית סוהר, או אפילו ממלא נגדך תלונה, הוא מוציא לך שם רע שאתה גנב, הוא עובר על חוקי השם. בקיצור, אי אפשר להיות כאן שוטר בלי לעשות איסורים נגד השם כמעט כל יום. לכן לא כדאי, יש מספיק עבודות. זהו זה, מאבטח במקום של דתיים שהם עושים הכל לפי חוקי התורה, עד רבה מצווה, אתה מגן פה בפיקוח נפש. חוץ מזה יש עוד עניינים, שוטרים זה מידת הדין, הגדולים שביותר בחכמנו עשו הכל כדי שלא יבוא על ידם צער לאנשים, כי יש דין, מגלגלים זכות לידי זכאי ומגלגלים חובה לידי חייב. שוטר מצער אנשים, אפילו אם מגיע להם. נגיד, עכשיו צריכים אחד לשים אותו בבית הסוהר, או לקחת אותו מהילדים שלו. והילדים שלו תלמידי ישיבה, ואשתו צדקת, ועכשיו צריכים לעצור אותו כי לא הלך למילואים.
הוא יושב בישיבה, צריכים לבוא לישיבה, לעצור אותו לעיני כולם, הילדים שלו בוכים, צועקים, ערב חג, מכניסים אותו לבית הסוהר. אפילו שזה, נגיד זה החוק, ובאמת הוא צריך ללכת לצבא וכו', עצם זה שעל ידך מענישים אנשים זה סימן לא טוב, סימן שעשית הרבה עבירות בגלגול הקודם, שמשתמשים בך לצייר יהודים, לכן לא כדאי להיות שוטר, לא כדאי. מי שעוד לא נהיה שוטר, אל תהיה שוטר. מי שכבר עמוק בפנים, תשאל עצת רב גדול שייעץ לך איך לעשות ומה לעשות, כן? בכל רם. קשה לי לשמוע אותך, חכה רגע. כן? המדור השביעי בגיהנום שכתוב שאינם יוצאים משם לעולם, מדובר שם על מחללי שבת בפרסיה, מדובר שם על אלה ששופכים זרע לבטלה במזיד בכוונה, ומדובר שם על חילול השם. אבל כל זה בתנאי שלא עשה תשובה. אם בן אדם עשה תשובה, הוא לא הולך לשם מלכתחילה. הבנת? אם אדם הגיע לשם, לפי מה שכתוב, אינו יוצא משם לעולם. ככה כתוב. הגיהנום הרגיל, אתה צודק, הוא מנקה את העבירות. אבל כל העבירות שהתנקו יורדות לתחתית. זה נקרא תחתית הארץ. ושמה זה הזוהמה של כל הרשעים, של כל השישה מדורים העליונים. ומי שירד לתחתית, מהתחתית כבר לא יוצאים. ככה כתוב. נכון שזה קשה להבין את זה בשכל אנוש, אבל ככה כתוב. לא כדאי להסתכן, לא כדאי להסתכן. ברגע שאתה רואה כזה דבר, אל תסתכן. כן. זה דבר ברור וידוע שאדם שחי בצניעות ובקדושה ושמירת הברית, החיים שלו הם הרבה יותר מבורכים. זה פחות מחלות, זה ודאי פחות גירושים, זה ודאי ילדים יותר טובים, זה יותר שלום בית, זה פחות בלבולים. כל מה שכתוב בדברי רבותינו זה אמת צרופה, לא בערך. ותראה מה כתוב ברמב״ם על שכבת זרע, כמה צרות היא מביאה לאדם. ותשאל אנשים שעשו הרבה עבירות מין בחיים שלהם, ותראה את המחירים שהם משלמים על זה בחיים שלהם. אני רואה את זה 22 שנה. כן. כן. מה דעת הרב באמת על העניין הזה? מי שרוצה לנסוע לאומן בראש השנה, שייסע, אני לא שוטר שלו. אני יודע דבר אחד, אני יש לי כלל בחיים. יש דבר שכל עם ישראל וכל גדולי ישראל הלכו לשיטה הזאת, ויש שיטות ביהדות שהן רק פלאג מסוים. כל דבר שנוסף ב-200 שנה האחרונות, לא היה אותו אלפי שנה בדברי רבותינו, פתאום צץ משהו חדש בעולם, מבחינתי אין טעם לבזבז על זה זמן. יש לנו תורה ממשה רבנו שהיא לא השתנתה כהוא זה. פתאום בדורות האחרונים ממציאים אופנות חדשות. כל מיני ככה, וזה אומר ככה, אתה חייב לבוא לקבר של זה, ואתה חייב לעשות ככה, אם לא אתה לא שווה גרוש, והתשובה שלך לא שווה כלום, ואי אפשר להתחבר להשם בלי הצדיק הזה. כל הדברים האלה הם נוספו ליהדות, זה לא יהדות אורגינלית. אני מעדיף ללכת לאורגינל. חוץ מזה אני אוכיח לך בשנייה, שכל זה המצאות של אנשים. פשוט מאוד, תקשיב לי טוב. לפני 250 שנה שרבי נחמן הקדוש חי, רבי נחמן מברסלב היה איש טוב, היה צדיק, היה תלמיד חכם, היה בעל סיגופים, חי בעוני, בפשטות, ודאי שהוא היה יותר צדיק ממני וממך, נכון? עכשיו אני לא יענה את התלמידים שלי שנה בייסורי מוות בגלל שאני רוצה שיכבדו אותי, נכון? אני לא יענה אותם, אני ארחם עליהם, נכון? עכשיו רבי נחמן קל וחומר בן בנו של קל וחומר שהוא פחות יענה אותם ממני. אני אשאל אותך שאלה, לפני 250 שנה היה רכבות? לא. היה מטוסים? לא. היה אופנועים, מכוניות? כלום לא היה. שום דבר, לא היה חשמל בכלל. להגיע מארץ ישראל לאומן באוניות שהיה פעם, אוניות מפרס, לא היה מנועים אפילו. לא היה אוניות עם מנועים. או משוטים או ספינות מפרס. בכל האוקיינוסים, בכל הנערות היו שודדי ים, פיראטים, זה היה ידוע, מי שנכנס לים מברך ברכת הגומל, למה? אין היום דבר יותר בטוח מלהיות באונייה, זה יותר בטוח ממכונית.
אלא מה? פעם זה היה כמעט בטוח שאתה נכנס לצרות, או שודדים אותך, או שאתה מת, או שאתה מקבל מחלת ים. יש בעיות, זה לא פשוט להיות בלב, תחשוב, אין אורות באונייה. אתה עכשיו בלב ים, להגיע מארץ ישראל לאומן זה מינימום 6 חודשים. מינימום, באוניית מפרס, במקרה הטוב, אתה צריך שיהיה הרבה רוחות לכיוון, או שיהיה מספיק עבדים שיחתרו, זה עולה הון, הון, בן אדם צריך לעבוד שנים בשביל לממן כזו נסיעה. ואם הוא בכלל יחזור בחיים, נראה לך שרבי נחמן הצדיק היה מענה את כל אנשי ארץ ישראל בארץ הקודש, לגרום להם לעזוב את ארץ הקודש, חייבים לבוא לקבר שלו מארץ ישראל לאוקראינה באוניות, בחושך, בלב ים, ששורץ בכל מיני גויים ורוצחים בים, שאולי יגיעו, אולי ימותו, וגם כן אם יגיעו בשלום, עכשיו צריכים 6 חודשים לחזור לארץ הקודש. בקיצור, אין טעם לחזור לארץ הקודש, תישאר כבר פה כל החיים, כי זה לא מציאותי. איך תגיע ותחזור? כל החיים שלך תהיה בים? מתי תלמד? מתי תהיה עם אשתך? כל זה זה בבלת שאנשים ממציאים. לא היה ולא נברא. ומה הראיה? תסתכל בליקוטי מוהר"ן. כל הספר אין מילה אחת על לבוא לשם. בדף האחרון של ליקוטי מוהר"ן כותב תלמידו המובהק רבי נתן מברסלב, שהוא הפיץ את כל תורתו בעולם אחרי פטירתו, הוא כותב מפורש, היה לרבנו, רבי נחמן, תורה בעניין ראש השנה, שמתקבצים אצל הצדיק, שהצדיק הוא מבחינת ראש, וראש השנה הוא ראש, ויש עניין לבוא לצדיק ולהתפלל איתו וכו' וכו'. ולא זכיתי לקבלה מידו. פירוש, הוא נפטר, ולא אמר לי מילה על ראש השנה. כל מה שכתבו אחר כך, הכל המצאות. שום דבר רבי נחמן לא דיבר שחייבים לבוא, זה רק אחר כך בספרים היותר מאוחרים נכתב. בחייו מילה הוא לא כתב בספר העיקרי שלו על זה, זה נראה לך הגיוני? הפיצו פה תורה חדשה, איש בל יעדר, אם אתה לא בא אתה לא יהודי, התשובה שלך לא תעזור, חייבים, רבנו יקפיד עליך. איפה זה כתוב? הספר העיקרי שלו בחייו, לקח לו המון המון שנים לכתוב כזה ספר מופלא, ליקוטי מוהר"ן, אין על זה שם מילה? זה נראה לך הגיוני? ודאי ובוודאי זה לא היה ולא נברא. וגם מבחינה טכנית זה בלתי אפשרי. גם אם הוא רצה שאחרי פטירתו יבואו, זה אלה שהיו גרים שם באומן, שיבואו עם החמור לשם, שיקח להם יומיים נגיד, או יום עם החמור להגיע. ודאי לא יבואו באוניות מארץ ישראל. בנו כאן היום תורה חדשה. זה לא היהדות, עם כל הכבוד לכל הצדיקים, אפילו הכי גדולים. חוץ מזה, אני אשאל אותך עוד שאלה. אם עכשיו יש קברים פה בארץ של תנאים מחיי מתים שמוזכרים בתלמוד, ויש לך את נביאים, ויש לך את האנשים הכי גדולים שהיו ביהדות בהיסטוריה, מאות קבורים בטווח הליכה מהבית, או בטווח נסיעה של 10 דקות, קבורים לי פה, כולם, אלפים, תנאים, אמוראים, כל הגליל מלא בנביאים, נביאים מחיי מתים שדיברו עם השם, אני אעזוב את כולם וילך לקבר של רב קדוש שחי לפני 200 שנה? איפה השכל? כל הכבוד שהוא היה ענק, אין שום בעיה בכלל. אבל היו עוד 10,000 ענקים אחרים. מה, כולם לא נחשבים? רק אחד פתאום? שים לב מה קורה פה. לוקחים אחד, מתעלמים מכל האחרים, ורק הוא חידוש, אף אחד לא, כולם לידו כקליפת השום. מה זה הדברים האלה? מי שמסכים איתי, בבקשה. מי שלא, לא ניכנס לאויבות. לא נהיה אויבים ולא ניכנס לשנאת חינם, אתה לא חייב לשמוע בקולי, אתה חושב שדרכך היא האמת? בבקשה, אני אומר לך לי ודאי, בלי שום שמץ של ספק, ועובדה גם, מעולם לא ראינו גדול בישראל שהיה בעד זה. שאלו את הרב עובדיה, חברותה שלי היה בשיעור, התקשר אליי מיד אחרי שהסתיים השיעור באור החיים, הוא אמר מפורש, ספרדים ודאי שאסור להם לנסוע, הרב עובדיה אמר. וגם הרב עובדיה אמר עוד משפט שאני לא רוצה להזכיר אותו פה כדי לא לפגוע לאנשים ברגשות. אתה רוצה, תבוא אני אגיד לך את זה בשקט. אבל ודאי שהוא היה נגד. וחכם בן ציון אבא שאול זצ"ל, שהיה הענב והענק שבאדם, תלמיד אחד שהתחיל ללמוד בספרים האלה, באותו יום הוא ביקש ממנו לעזוב את פורת יוסף. לא הסכימו להכניס את הספרים האלה לאף ישיבה, לא חסידית, לא ליטאית ולא ספרדית, בכל העולם. ועד היום, תבוא לניו יורק, יש ישיבות ענקיות
לא תמצא ספר אחד של החסידויות האלה שהן לא זוגדות לרב אחד באף אחד מהישיבות. בלי קשר, ספרדים, אשכנזים. מה זה אומר? זה אומר דרשני. ויש לי עוד המון המון מה להגיד לך. תאמין לי עד הבוקר. אבל חבל לבזבז על זה זמן. אתה רוצה לנסוע, זה מביא לך עושר. יש אנשים אומרים, תראה, אמנם זה לא רבי נחמן אמר, אבל מה אכפת לך? מתחזקים שם אנשים. תאמין לי שאם זה נכון ובן אדם יתחזק רק שם, אני הראשון שישלח אותו לשם. אם זה מה שיחזק את הבן אדם ויקרב אותו להשם, בבקשה שיסע. אבל אני טוען, אפשר גם למלות את אצטדיון טדי ב-20 אלף איש וליצור כמן יש מרבה ולעשות שם סליחות ולהתקרב גם כן להשם. חייבים לנסוע לארץ של עמלק באוקראינה עד לשם בשביל לצעוק ביחד אמן יש מרבה. מה אי אפשר לצעוק פה בגן סאקר או בכל מיני מקומות של... עשו כבר 500,000 איש פה וצעקו ברחובות ירושלים בהפגנה נגד בית המשפט. שיעשו כזה דבר, שיעשו בראש השנה, אני יודע מה, 20-30 אלף איש מתקבצים ביחד והתפללו פה בירושלים עיר הקודש או בכותל. יש לך מקום, השכינה לא זזה מהכותל. זה בוודאי, שכינה זה דבר יותר גדול מרבנים קדושים, זה אין ספק. שכינה לא זזה מהכותל לעולם. תעמוד בכותל בראש השנה ותתפלל שם. זה דעתי, זה דעת כל רבותיי, כל הגדולים שדיברתי איתם בנושא, כולם בדעה אחת בנושא. לא אומר לך מדעתי רק, מה שאמרתי לך על האוניות, זה, אולי זה חידוש שלי, אולי מישהו כבר אמר את זה, אבל זה חידוש פשוט מאוד. זה סברה פשוטה מאוד. לא ייתכן שהוא אמר לבוא לאומן מארץ ישראל בזמנו, שלא היה שום דרך להגיע. והיו צריכים להיות שנים בתוך האוקיינוס כדי להגיע לשם. זה מעולם לא קרה. אין לי בזה ספק, ואני מוכן לשים את חיי על זה אפילו, שזה מעולם לא קרה. אם אתה רוצה ללכת על כל מיני סיפורים שאנשים המציאו, בבקשה. אני הולך לפי מה שכתוב בתורה ובדברי גדולי ישראל. זהו, בבקשה. יש לי שאלה, אם אדם עומד בחברה שמחללת שבת, כן? הוא עצמו עובד במוצאי שבתון, לא מחלל שבת. יפה. מה הוא יעשה, נגיד הוא חזר בתשובה? כן. הוא עובד מסודר באותה עבודה. אין בעיה באופן עקרוני לעבוד עם מחללי שבתות. גם באמריקה עובדים עם גויים והם לא שומרים מצוות. כמובן שעדיף תמיד להיות בחברת אנשים כשרים והגונים וצדיקים. אבל אם אדם מקור פרנסתו שהוא חזר בתשובה במקום שאחרים הם לא שומרים, אז כמובן שכמה שיותר יתחבר אליהם לדרכיהם זה ודאי עדיף לו. ישמור מהם על דיסטנס, כבוד, שלום, בוקר טוב, ערב טוב, כל מה שהוא חייב זהו, אבל לא להיכנס לשיחות עכשיו שבסוף ידרדרו אותו, שהוא גם כן יחלה. ועוד דבר, רציתי לראות כבוד הרב, שאני עומד באזור צפון תל אביב, והדיסקים של הרב, קודם כל אני שמח שהדיסקים הגיעו לצפון תל אביב ובכלל לכל הארץ, זה גם לקיבוצים, זה ברוך השם הצלחה של כל הצדיקים שהתנדבו גם בכספים, גם בזמן, בחלוקה, מצוין. דבר אחד, אפילו זה הגיע לשופטים. העוזר שלי אופיר היה בבית המשפט, המזכירה של השופטים ביקשה עוד דיסקים, הוא הקליט אותה, הסריט, שהיא אומרת, הוא שאל אותה מי בבית המשפט מעוניין בדיסקים של הרב מזרחי. היא אמרה לו, תתפלא, אפילו השופטים מקשיבים. טוב, אז אם תשמע שאיזה שופט או שניים באזור חזר בתשובה, תבין איפה זה בא, בעזרת השם. יהיה. אתה אחריו. היה לי פייסבוק. כן. תראה, פייסבוק, יוטיוב, כל האביזרים האלו, בן אדם שהוא בעל תשובה, בן אדם שהוא דתי, לא כדאי שיהיה לו את הדברים האלה. לא כדאי, בכלל. מי שכבר שם במילא, לעת עתה, עוד לא הגיע למדרגה שהוא יכול להסתדר בלי השטויות האלה, ועדיין הוא שם, אז בוודאי שהוא יהיה בדפים של רבנים, כל מיני רבנים טובים שנותנים שיעורים ומוסר וכו', אז לפחות שם הוא יקרא דברי תורה ויקשיב לכל מיני דרשות. אז לפחות אם הוא ברחוב לא טוב, לפחות שהוא ילך בחנות איפה שמוכרים דברי קדושה, כן?
לא ילך למקומות שמוכרים שרצים. אבל הכי טוב לא להיכנס לשם. למה? מתוך לשמה בא שלא לשמה. הפוך, מה קורה? הוא בא לזכות את הציבור, ואז מתחילה איתו איזה בחורה, ושולחים לו איזה מחמאה, ותמונות לא צנועות, והשם ירחם לאן אנשים יידרדרו. אבל להגיע לחילונים, אלה שמחזירים בתשובה, אי אפשר להגיע אליהם בשיעורי תורה, הם לא באים. לא בקיבוצים, לא בתל אביב, ולא בכל... הדרך היחידה לפעמים להגיע אליהם זה במקומות עצמיים שהם נמצאים שם. זה כבר עניין אחר, זה ממש הצלת נפשות, זהו, אין לך ברירה, אתה יורד לתוך הג'ורה כדי להוציא משם יהודים שטובעים שם. אבל זה לא בשביל כל אדם, זה לא בשביל בעלי תשובה רגילים, פשוטים, שרק התחילו לשמור, עדיף לברוח משם כמו מאש. לא חסר אמצעים קשרים כדי ללמוד בהם תורה. שים דיסק, הנה דיסק און קי במכונית, לא צריך יוטיוב, לא צריך פייסבוק. יש לך את זה, הנה אלפי שעות כבר, מספיק, אתה לא צריך לגעת בדברים האלה. בשביל מה להיכנס לשם? כדי שם ללמוד תורה. מי שכבר שם, ודאי ששם נפיץ לו תורה כדי להוציא אותו משם. אבל מי שלא שם, עדיף שלא ייכנס. תראה, כל דבר שאדם מזכה את הרבים ומחזיר אותם בתשובה, בעיה לא יכולה להיות פה. מתי הבעיה יכולה להיות? אם באותה זמן שהוא הולך לעשות את המצוות האלה, הוא בעצמו נופל. אז יש כלל, חייך קודמים. אם אדם זיכה את הציבור לנוגמה בפייסבוק, שנה שלמה ולא נכשל פעם אחת, והציל איזה 30-40 נשמות, התחילו לשמור שבת וכו'. אז ודאי שיש לו שכר עצום על זה. אבל ברגע שהוא רואה שזה מוריד אותו מילימטר ברוחניות, הוא מיד חייב לברוח משם. כי להחזיר אחרים בתשובה, תוך כדי שאני הורס את הנשמה שלי, איזה פתרון? זה חייך הקודמים, הבנת? לכן צריך שיקול דעת וצריך להתייעץ עם הרב שלו, מה הוא מייעץ. באופן כללי יש גדולי ישראל שהם נגד זה, לא משנה מה. אין, ויש כאלה יותר שמתירים את זה בתנאי שזה באמת מציל נשמות, ובדור הזה אין הרבה ברירה, אין דרך להגיע אליהם. צריך להתייעץ עם חכם, לא לעשות דברים על דעת עצמנו. ללכת לחכם שלך, תגיד לו, אני ככה, אני מכיר את עצמי, אני חזק, אני רק שם ויוצא, אני לא מתכתב, לא כלום. שם דברי תורה, וזה. אני מכיר אחד שהוא שכר גוי שיעשה את זה. הוא לא רוצה להיכנס לפייסבוק. הוא הכניס אותו לדף, הוא לימד אותו, אומר לו, אני שולח לך באימייל את החומר, התפקיד שלך כל שעה להעלות את זה לדף. למה? כי יודע, אם הוא יהיה בדף, הוא ייקשל שם בחוסר צניעות. הגוי, שהגוי ינהל את הדף, הגוי מכניס בשבילו. גם זה רעיון. יש עוד שאלות לפני ש... כן. כן, היום דיברנו על זה, כן. עכשיו, היה את העלייה הרביעית החמישית, קום המדינה, היה עלייה של יהודים מהשואה, אחרי זה היה עלייה של מעמד הקסמים, כן, כן. ואז שנות ה-90 הייתה עלייה מרוסיה, בעיקר מרוסיה ומקווקז ובוכרה. כן. עכשיו, השאלה שלי היא, אלה שבאו מהעלייה השנייה, תחילת שנות ה-20, עד קום המדינה, להם קרקעות, שהם בעיקר בקיבוצים ובמושבים, כן. בערים הראשונות של הארץ. נכון. חלקם, הבנות שבאו הן גויות, הם הביאו ישראלים, צברים ששירתו, וכבר דור שני, דור שלישי, לא מדבר על אלה שעלו בשנות ה-90. כן, כן. אז זה אומר שחלק גדול מה... אולי אתה היית בחוץ בזמן שאני דיברתי על זה, אני הסברתי בדיוק מה המצב היום. אתה צודק, יש עשרות אלפי ישראלים פה בארץ שחושבים שהם יהודים, חלקם דתיים, חלקם בעלי תשובה, והם 100% גויים. 100%. בכלל לא יהודים. כן. רפול, שר הביטחון, היה גוי, אמא שלו גויה. אריק שרון, אמא שלו הייתה גויה. אנשים מפורסמים, זמרים, אני לא עכשיו אין לי זמן עכשיו למנות לך את כל הרשימה. זמרים, האמא שלהם לא יהודיה. אתה יודע מה אמר לי איזה אחד מבין באמריקה, איזה פרופסור? שבוע לא יכולתי להירדם מרוב הצדים.
הוא אמר לי, בעקבות שאני דיברתי על מה שקרה בשואה וכמה אתה זה, עשו מזה סקנדל והתקשורת תמיד מסלפת וכו'. הוא בא ואמר לי, אני רוצה להגיד לך משהו שתדע. אומר לי, בארצות הברית יש המון אנשים שהשם משפחה שלהם הוא כהן. כמה מתוכם יהודים? 15% בלבד. פירוש, 85% באמריקה עם השם משפחה כהן הם גויים. הבנת? זה מסביר לך עכשיו מה קרה ב-250 שנה האחרונות בארצות הברית. 100 שיהודים התחילו להתיישב שם בשנת 1750 וכולי. כמה מהם התחתנו עם גויות, והילדים קוראים לו כהן, אבל האישה, האמא לא יהודיה. קוראים לו כהן, יכול להיות שקוראים לו אייזיק כהן, או ג'וסף כהן, הוא בכלל גוי. והוא עכשיו, שים לב, ואם הם הולידו ילדה, והילדה הזאת קוראים לה נגיד מרים כהן, אין שם יותר יהודי מזה, נכון? היא עכשיו התחתנה עם בחור באמריקה, וכל הילדים שלה קוראים להם כהן, שאם התחתנה היא בעצמה עם כהן, קוראים להם כהן, אבל הם כולם גויים, אתה מבין מה קורה פה? זאת אומרת, לך עכשיו תדע מי מהכהנים הם יהודים ומי מהם בכלל הם לא יהודים. שלא לדבר על הרבה כהנים שהתחתנו עם גרושות, אז הילדים חללים, קוראים להם כהן, הם עולים לתורה פתאום, הם בכלל הם לא יכולים לעשות ברכת כהנים. סלט, סלט נוראי נהיה פה. כן, אתה יודע מה? אני אומר לתלמידים האישיים שלי, אף על פי שהכל הולך לפי חזקות, ככה זה ביהדות בתורה, מי שהולך למקווה במילא, שילך פעם אחת לבית דין, שתי דקות, ברית מילה עשו לך, שומר מצוות אתה שומר, כן. תלך שנייה לבית דין, ביום שהם עושים גיורים, תגיד לו, מחילה מכבודכם, אני רוצה שנייה להיכנס למים, לטבול לשם גירות. אולי אני לא יהודי, מאיפה אני יודע? כל החיים שלי אני אשמור שבת, מצוות, ללמד תורה, בסוף אני אגיע לשמיים, יגידו לי, אתה גוי, מאיפה אני יודע מי היה סבתא של סבתא של סבתא של אמא שלי? מאיפה אני יודע? במיוחד אלה שבאו מארצות כגון הודו, רוסיה, ליטא, למשל בתימן אין בעיה. מעולם לא היה בתימן יהודי מחלל שבת. תימנים הם כמעט בטוח יהודים, במעל 99%. בוחרים היה אצלהם נישואי תערובת באחוזים קטנים. סורים כמעט בכלל לא היה אצלם נישואי תערובת. בכלל במדינות ערב כמעט בכלל לא היה נישואי תערובת. קפקזים כן, אבל לא הרבה. אבל בארצות אשכנז, במיוחד רוסיה, רוב הציבור התחתן עם גויים, לצערנו הרב. וזה כמה דורות כבר. אז מה אכפת לך? זה עניין של דקה. אתה נכנס שנייה למקווה, יוצא גיור לשם גירות, על הספק, על הצד הרחוק הזה שאולי אני לא יהודי, מה יש לי להפסיד? לא שאני צריך עכשיו לעבור ברית מילה מחדש או משהו, כן? או לשלם כסף. כדאי לעשות את זה. מה יש לך להפסיד? גם אישה אותו דבר? גם אישה. אותו דבר, אישה, כי אישה זה יותר חמור, כי הילדים שלה גם יהיו גויים. מילא אם חס ושלום אחד מאיתנו הוא לא יהודי, אז הילדים יישארו יהודים אם מתחתנים עם יהודייה. הבנת? אבל האישה, אם היא לא יהודיה, כל הילדים גם גויים. זה השלכות ערות אסון. הבנת? לכן כדאי, מומלץ, פעם אחת לפחות כדאי לעשות את זה. כן. שכחתי לשאול בשאלה הקודמת, בזוהר כתוב שאין תיקון לפגם הבן, וגם בנוסף לזה, אם יש תיקון למישהו ששכחתי עם גויה? עבירות עם גויה, זה עבירות, אמרתי לך, הכי חמורות שיש לפי הזוהר, בכלל כל עבירות הברית הן חמורות מאוד. אין דבר שאין לו תיקון. על הכל אפשר לחזור בתשובה. רק מה, יש עבירות שהרבה יותר קשה. לפעמים הזוהר דיבר בלשון גוזמה כדי לעורר את האנשים לא לחתור. אם אתה בא ואומר לבן אדם, תראה, אתה יכול עכשיו בינתיים לא להיות כל כך ישר בביזנס, בסוף תחזיר, נתחשבן איתך. אז זה נותן לו מוטיבציה לא כל כך להקפיד. אם אתה בא אומר לו, תדע לך, ביום שאתה תגנוב, מיד אתה מפוטר ולעולם לא תקבל פה יותר עבודה. אף פעם שזה לא נכון. הוא יוכל תמיד להחזיר ולבקש מחדש להתקבל לעבודה. אבל ברגע שאמרת לו כזה דבר, אז ממילא הוא אומר, אני לא מתעסק בגזל פה. לא רוצה שיפטרו אותי לנצח, הבנת? הרבה פעמים דיברו גם בלשון קצת גוזמה כדי לזעזע טעם. אבל יש כלל ברזל. התשובה זה מעל הכל, זה פסוק בתורה. כתוב, ושבת עד השם אלוקיך ושמעת בקולו ושב השם אלוקיך וריחמך וקיבצך מכל העמים
יש פסוקים מפורשים על התשובה. עתידים ישראל לעשות תשובה, יש הרבה הרבה פסוקים. שציון בצדקה תיפדה, שזה גם כן תשובה. יש הרבה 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 פסוקים בתנ"ך שמדברים. ובא לציון גואל, לשווה פשע ביעקב. הבנת? ושם לא חילקו מי שחטא בנשים, מי שחטא בזה ומי שחטא בשבת. מדובר על כל החוטאים, אין אף פעם חילוקים. רק מה, אחד שהלך עם אישה נשואה, פי אלף יותר קשה לו לחזור בתשובה מאחד שגנב 100 דולר. זה ברור, כן? זה שגנב 100 דולר, מחזיר, מבקש מחילה, לוחצים יד, נגמר, עשה תשובה, זהו. אבל ההוא עכשיו שהלך עם אישה נשואה, אסר אותה על בעלה, זה לא פשוט, חביבי, צריך הרבה הרבה להזיע איסורים כדי למחול על האיסורי קראת האלה. גם חילולי שבת זה לא צחוק, גם עבודה זרה. צריכים להיזהר, גם שאנחנו מכבדים רבנים ואוהבים אותם ומכבדים אותם לפי כל הדינים שבתורה ובגמרא, צריך להיזהר לא להפוך אותם לאלילים ולא לעבוד אותם עבודה זרה. צריך מאוד להיזהר מזה, כי הרבה אנשים עברו את הקו. עברו את הקו של העבודה זרה, ומי שעובד עבודה זרה לא משנה את מי הוא עובד, אפילו רב הכי גדול בהיסטוריה, הוא עובד עבודה זרה שאין לו חלק לעולם הבא, זה לא צחוק. צריך להיזהר מאוד בדברים האלה. רב, להעריץ זמר, זה עבודה זרה? להעריץ זמר תלוי איזה סוג של הערצה. אם זמר שהשם נתן לו קול מדהים והוא שר יפה, כל עוד הוא שר דברים קדושים וכולי, והוא לא מחטיא את הרבים, אז עד רבה, אתה מעריץ את השם. למה אתה מעריץ אותו? אתה מעריץ את המתנה שהשם נתן לו. איזה קול יפה השם יצר, נכון? כי מה זה זמר? 99% זה כישרון מולד. אפילו שמלמדים פיתוח קול, אבל אם אין לך את הגרעין, עורב אף פעם לא יהפך לזמיר, כן? זמיר צולע יהפוך לזמיר טוב בסוף, אם יאמנו אותו קצת יותר, כן? אבל מי שיש לו קול השם ירחם, והוא לא יודע לשיר, והוא זייפן, ואין לו אוזן מוזיקלית, אחד כזה צריך עשרות שנים ללמד אותו, אף אחד לא ישקיע בו. העיקר שהוא לא מאלה המחטיאה הרבים וכו'. בדרך אגב, צריך גם לפתוח את הדלת בפני הזמרים שהם מחטיאה הרבים. למה? כי זה קודם כל ניסיון גדול מאוד. שאדם ממלא אצטדיונים, משתחווים לו, והוא מרוויח כספים וכבוד, פתאום עכשיו הוא צריך להפסיק הכל ולשנות את כל שיטת החיים שלו, זה ניסיון קשה מאוד, קשה מאוד. בודדים עשו את השינוי הזה, בודדים, זה ניסיון אדיר. אז אלה שכבר מתחילים אפילו חלקית, מתחילים לשמור שבת, אוכלים כשר, או בהופעות, אומרים כל מיני דברים בעד הקדוש ברוך הוא, נכון שזה עבירה, ונכון שמצווה הבאה בעבירה אינה מצווה, אבל דור כזה עלוב, גם זה משהו. יש חילונים, תתפלא, שחזרו בתשובה מאיזה שיר של זמר עלוב, שהיה מחטיא רבים, ובשיר הזה זה עורר אותם. אני רוצה להגיד לך דבר אחד, יש להקה של גויים, שהם פעם היה להם שיר באנגלית, זה נקרא להקת קנזס, קוראים לזה Dust in the Wind. אני היהודי הכי תלמיד חכם שאני מכיר בעולם, והכי צדיק, והכי עבד השם, והכי מתמיד בתורה שאני מכיר בכדור הארץ, חזר בתשובה מהשיר הזה. והוא גם החזיר אותי בתשובה. אז תאר לך עכשיו מה יצא מהשיר של הגויים האלה. ככה השם גלגל. אתה יודע מה החזיר אותו בתשובה? המילים של השיר. All we are is dust in the wind. גוי כתב את השיר הזה. מה? כל מה שאנחנו בעולם הזה זה אבק ברוח. הכל עובר. כי מילים אחרות זה מילים של חז"ל. אבל הוא את חז"ל לא הכיר אז. הוא הכיר את הלהקות של הגויים. משיר של גויים הוא התעורר לחשוב על החיים. אחר כך הוא שמע עוד קלטת שמישהו נתן לו של איזה רב, שהוא כבר התעניין. ואז הרב אמר עוד משפט, יש אדם חי את כל חייו בטעות. ואז הוא חשב, אולי עליי מדובר. ודבר הוליך לדבר, והיום הוא לא עוזב את הספר, ואין לו, אני חושב, דקה ביום שהוא עוזב את הספר. כן. אני הבנתי שצריכים לסגור כאן את האולם פה, אז הייתי נותן לכם לשאול מצידי שאלות עד הבוקר, אבל אני הבנתי שאנחנו מוגבלים פה בזמן. אני רק רוצה...